שהנושא של המשקאות החמים, איכשהו לקח אתכם לקטע של התמודדות עם קלוז-אפ. ואני חושב שבקטע של התמודדות עם קלוז-אפ, אנחנו נראה את זה גם היום, אנחנו נראה את זה שגם כשההתמודדות שלכם הייתה צריכה להיות עם קלוז-אפ, אתם עדיין לא מרשים לעצמכם חלק. לא להרגיש אשמים, אני לא מפנה אצבע מאשימה אל אף אחד מכם. באופן כללי אני שופט את זה שעדיין כשצריך להתמודד עם קלוז-אפ, אנשים לא מרשים לעצמם להתקרב. ואת זה אני לא מבין. להתקרב, להתקרב, להתקרב. כמה פעמים אני אגיד להתקרב, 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 ועדיין, תשמעו, לא צריך לראות את כל הכוס. לא צריך לראות את כל הכוס ומה שלידה. זאת אומרת, לפעמים דווקא ההתקרבות לתוך הנשמה של הכוס, שמוציאה את הכוס מקשרה. עכשיו, דבר נוסף שאני רוצה להגיד, אני חיפשתי בצילומים את כל השיעורים הקודמים. הוצאת דבר מהקשרו, צילום מכל מיני זוויות, סיפור. היה חסר לי קטע של סיפור. נאמר, היה מאוד חשוב לצלם משהו יפה, ולפעמים דווקא הקטע של אחרי השתייה, יש בו יותר סיפור ממה שכשמצלמים את המשהו היפה. זאת אומרת, כל מיני דברים כאלה שהיו קצת חסרים לי, אני אבל לא מתייחס למישהו באופן מסוים. עכשיו כשנעבור לצילומים, אז נתייחס. אני אתייחס מנקודת המבט שלי, אבל כמובן נקודת המבט שלי זה לא הדבר הכי חשוב כאן, אלא כל אחד מכם יגיד גם מה הוא חושב, כי אנחנו דנים באומנות ואין אמת מוחלטת. זה גם עניין של טעם, אז שתביעו גם אתם את ה... זה לא שהמילה שלי היא המילה עומדת מעל הדעות שלכם. טוב, אני עובר לשאר סקרין ונתחיל לעבור על הדברים, ובסוף המפגש אני אתן תרגיל לפעם הבאה, אתן תרגיל יותר פתוח. ואתם תתמודדו עוד פעם עם משהו קצת יותר פתוח. אנחנו מתחילים עם וידאו של אהובה. בואו נראה את זה. של מה? לא, אתה צריך להתחיל מהסוף היום. כן, אז זהו, אז אני כנראה טעיתי. אז אתה מתקן, מהסוף. טוב, אבל אני כנראה טעיתי, כי אני רואה שיש לי כאן את... אתם רוצים שאני רגע יארגן מהסוף להתחלה? לא, איך לא, כבר התחלת. כן, אני יודע, אין לי... רוני, אני חושבת שאתה צודק. פעם אחרונה שעשינו זה היה מהסוף להתחלה. לא, בסדר. אני זוכרת שחיפשת את אהובה. טוב. חיפשת את אהובה. זה סימן שזה בסדר. טוב, אז אני בסדר? אתה מעולה, מעולה, תמשיך. יופי. אני רואה שאנשים כל הזמן רוצים להיות בהתחלה, והם שוכחים, יש להם נטייה לשכוח לפעמים. טוב, בואו נראה את הוידאו. בואו נראה את הוידאו של אהובה. צילום יפה. שקט, רק רגע, בואו נראה את זה עד הסוף. אוקיי, ראינו את הוידאו של אהובה. מישהו רוצה להתייחס? זה יפה, רואים את העדים אפילו. אוקיי, מישהו עוד רוצה להתייחס? לא, יש התחלה ויש סוף, זה בסדר. אוקיי, יש מזיגה. אני רוצה להוסיף משהו שהפרה מאוד יפה. נכון. כי יש לו, כאילו יש גם רקע, שזה מביא אותנו אחורה, יש את השולחן שהוא מקדימה, הכוס היא עוד יותר קדימה, יש עומק. אוקיי, ומה שאני רוצה להגיד זה שאני, לצערי, אני רואה שוידאו אני לא יכול להגדיל, אלא רק סטילים אני יכול להגדיל. למה אני אומר את זה? אני אומר את זה כי אני הייתי שמח עם, אהובה, תעני לי לשאלה, כמה פעמים צילמת את זה? הרבה פעמים. הרבה פעמים? אני אגיד לך, היו תמונות יותר יפות. לא, רק רגע, כמה פעמים צילמת את הוידאו? אז אני אומרת, צילמתי איזה 6 פעמים. אז מה זה היו תמונות יותר יפות? למה את שולחת את התמונות הלא יפות? טוב, בכל אופן. אז אני דיברתי באמצע. רגע, רק רגע. כן, אתי. לפי עניות דעתי,
יש כאן חלל מאוד יפה, אבל אני חושבת שתופס מקום יותר מאשר את הקוס. טוב, מה שאני רוצה להגיד, מה שאני רוצה להגיד זה באמת העציץ מצד שמאל, תפסיקו לתקוע עציצים בפריימים. הנטייה הזאת לתקוע עציצים, אני מתקרח כשאני רואה שבלי עציץ הצילום לא שווה. עכשיו, אני מסכים עם זה, פתאום הרקע, הרקע יותר חשוב מההתרחשות. לא מאוד לא. חשוב שנראה את כל העציצים ואת המסגרת. עכשיו, דבר נוסף מה שאני רוצה להגיד, יש כאן מסגור, אני אומר, תראו, אין לי בעיה עם הצילום הזה, אני רק שואלת, אני חושב שהיה צריך את הווידאו הזה לצלם בעוד 3-4 שוטים, מגדלים שונים ומזוויות שונות, אני לא יודע אם אהובה עשתה את זה, יכול להיות שהיא עשתה את זה ובחרה, אם היא בחרה זה בסדר, לעניות דעתי, אם אהובה הייתה מתקרבת עוד איזה 30-40 סנטימטר אל הקוס, והקוס הייתה הופכת להיות הגיבורה של הסיפור, היא לא נראה לי שכאן הקוס היא הגיבורה של הסיפור. בסדר. אז אני חושב, לדעתי, היה צריך להוציא את העציץ רקפות הזה. העציץ רקפות הזה הוציא אותי מדעתי. הייתי זורק אותו לכל הרוחות, ונחר רק עם הקומקום. דרך אגב, יש תאורה יפה. אני אוהב את התאורה. מי שם מדבר ברקע? למה אי אפשר לחבוק מיקרופון? לחבוק את המיקרופון עם המצלמות שלכם, מי שמדבר. להוציא את העציץ רקפות, גם כן העציץ הזה, תקעו אותו בכוונה כדי שנראה איזה רקפות יפות יש. תשימו רגע את היד על המסך ותוציאו את העציץ, ותראו כמה שהפריים יותר טוב בלי העציץ עם הרקפות. כאילו מצד, החלק של הפריים היה צריך להיות הקומקום והקוס, ובלי העציץ עם רקפות. טוב, זאת הדעה שלי. עכשיו, מישהו עוד רוצה להתייחס? אני חושב שחסר קצת פוקוס באייטם העיקרי שלנו. כן, לא יודע, לי נראה שהקוס יש עליה פוקוס, פשוט יש שם ברק יפה של האור, והברק קצת יותר. הצל של הקוס מאוד יפה. כן, גם הצל וגם הקומקום, ואני חושב שהפריים היה צריך להתרכז, ממש להיכנס לקומקום ולקוס עם הצל, אולי אפילו צילום קצת מזווית יותר גבוהה, קצת מזווית יותר גבוהה, ולא לסדר לנו רקע. אני חושב שאתה טועה. שהקוס והקומקום יתפסו. יש כאן עדים, זה דווקא רואים את העדים. כן, רואים את העדים. יש כאן תאורה מאוד יפה. בסדר, יעל, זה עניין של טעם. לא, כי אולי העציץ אתה צודק, אבל הרקע מאחור הוא כל כך... לא מפריע, הוא כל כך משלים. זה מוסיף איזשהו... כאן היא עולה למעלה כדי להראות את היד. עכשיו, תמונת המצלמה הזאת לגמרי מיותרת. זאת אומרת, מהרגע ש... היא רצתה להראות את העדים שעולים. אני לא יודע מה היא רצתה, אני חושב... תחזור קצת אחורה ותסתכל. ברגע שהיא עולה למעלה, רואים פחות טוב את העדים. לא רואים יותר טוב את העדים. לדעתי, היא רצתה להראות את העציץ. עכשיו, או שהיא רצתה להראות את היד, אבל לדעתי מה שהיה צריך לעשות זה להתרכז בקטע מאוד מאוד סטטי, להתאמץ לא להזיז את המצלמה, כי הבן אדם שנמצא מצד ימין עכשיו נחתך לא יפה. איכשהו הפריים מאבד את האיזון שלו, זאת אומרת, היא התחילה עם פריים מסודר, זה פריים מאוד יפה, רק להוציא את העציץ. זה פריים מאוד יפה. לטעמי, היה צריך להישאר הכי סטטי שבעולם, רק על המזיגה, שלא רואו את היד, שלא רואו את הבן אדם, להעיף את העציץ עם הרקפות, שהמצלמה תפנה קצת יותר ימינה, וזה, אבל בואו נראה, תראו את זה, נגיד כאן העלייה לדעתי הורסת. אם פה הייתה תופסת פריים, כלומר, אוקיי, כאן, זה כאן הפריים הזה כבר לא טוב לטעמי. עכשיו כאן, אם היא הייתה נשארת בקלוז-אפ, גם את היד עם החלב והקפה היו תופסים בקלוז-אפ, הגוף לא היה חתוך כל כך לא יפה, הגוף של הבן אדם חתוך מאוד לא יפה, היא פשוט הייתה צריכה להישאר על הפריים הראשוני ולא להזיז את המצלמה, פשוט לא להזיז את המצלמה. המזיגה של החלב הייתה יוצאת יותר מאוד מאוד יפה. בכל אופן זה צילום. כמה כוסות קפה אנחנו עשינו ביום הזה? זה הבעיה, שצריך לשתות את כל הקפה הזה.
אני רגע רוצה להגיד משהו, תשמעו, אני אמרתי דעתי, לא חייבים להסכים איתי, יעל, אני לגמרי מקבל את זה שיש חינניות ואווירה ב... אז אני אומרת, לא הציץ הזה שלך, רק כן, עפות, אבל כל הצבעוניות של הצמחים מאחור, ופתאום שזה עולה טוב, מ... אז אני חושב... כאילו חושך לאור, יפה. אהובה אומרת שהיא צילמה כמה פעמים והם שתו הרבה כוסות קפה. מה שאני אומר זה, אהובה, תגידי, יש לך זווית שצילמת את זה כמו שביקשתי יותר מקרוב? כן, יש, אבל אני דיברתי באמצע. מה זה, זה טוב, זה פחות מפריע לי שדיברתי. לכן אני פסלתי אותם, כי היו רעשים ברקע. הבנתי. טוב. סך הכל זה צילום יפה. כן, יש כאן תאורה טובה. אבל אתם יודעים, אנחנו עכשיו עם הזכוכית מגדלת שלנו, זה איזמל המנתחים, מה שנקרא. טוב, בואו נמשיך. זה עוד צילום של אהובה. מי שרוצה להתייחס לצילום של אהובה? פה אין רקפות ואין צמחים. זה עם קינמון. כן, רק חבל שהרקע הוא בהיר מדי, אז לא רואים כל כך את הצילום. אוקיי, תראו, אפשר כאילו להגיד, אפשר להגיד שיש חינניות גם בזה שכל הגוונים בהירים והכוס יוצאת... כאילו חלק מהזה, אפשר גם להגיד שאם היא הייתה מבליטה את הקוסטי על, עם תחתית כהה, אז היו רואים יותר חזק, היה סיכוי יותר חזק גם לראות את הקוס, והתה היה תופס גוון יותר צהוב כהה, כן? וגם יכול להיות שאם היא שמה רקע כהה, היו רואים עדים עולים מהקוס, אז רקע כהה, היה מבליט את העדים, אבל אני חייב להגיד לכם שמבחינת הצבעוניות יש משהו מאוד יפה בצבעים, יש כאן גוון פסטלי כזה, רך, ויש בזה הרבה יופי. טוב, מי שרוצה להגיד משהו? הלאה. אוקיי, זה עוד שוט של אהובה. עכשיו כאן יש... טוב, מי שרוצה להגיד לפני שאני אדבר, כי אני נכנס לתוך ה... שטף הוורבלי שלי. מי שרוצה דוד, בבקשה. אני חושב שאין פה פוקוס בכלל על האובייקט. לא, לדעתי יש פוקוס. יכול להיות שבגלל, אולי בגלל הזום, אתה לא רואה פוקוס, כי אצלי במחשב, אז יש פוקוס יפה על הקוס. יש out of focus על הרקע, אבל הקוס אצלי וגם הקינמון, אצלי הוא בפוקוס. אבל אוקיי, מישהו עוד רוצה להתייחס? אני רוצה להוסיף, אילנה. כן. אני חושבת שהקוס הקודמת הייתה יותר מעניינת. יש פה יותר מדי דברים. יש פה את הווילון, ויש את הרקע, ויש את העציץ הזה. וזה מבלבל את העין. שם היה רק קוס, הייתה רק קוס. אוקיי, אני רוצה כאילו להתייחס לעוד משהו. אני חושב שיש כאן יד מחזיקה את הקוס. אני חושב שלי יש הרגשה שהיד... היד עם הקוס מדגבנים למצלמה. יש משהו לא טבעי כל כך בצורה שהקוס מוחזקת, ואני הייתי רוצה יותר להאמין שאם כבר יש יד, זה חלק מאיזה סוג של פעולה טבעית, אולי לגימה. דרך אגב, אפשר היה לצלם ממש לגימה עם הפנים של הבן אדם. זאת אומרת, זה נראה שיש כאן יותר מדי בימוי למצלמה, שזה לא הזווית ה... כאילו, יש יד שמושטת קדימה כדי שהצלם יוכל לצלם, קוס מחזיקה יד. יש יותר מדי בימוי לצילום, ואם מביימים לצילום עם יד, כדאי לביים פעולה אמיתית. לא תחזיק ככה את הקוס כדי שאני אוכל לצלם. אופה, אבל תקני אותי אם אני טועה. להחזיק את הקוס, מה זה? כן, אבל זה מין בימוי, הבימוי נורא מורגש כאן הבימוי למצלמה. אם מישהו משתעל שיחבא את המיקרופון שלו, אין צורך. אני מבין את הדעה שלך על התמונה, גם בלי שיעול. מי שרוצה להתייחס עוד? אני חושבת שהיד נורא... אני לא רוצה להגיד אלימה, אבל משהו לא טבעי בהחזקה של הקוס. זה מה שאני אומר, כי זה מאוד מאוד מבוים בשביל הצילום. היא לא, כן, היא לא, היד לא... זה מאוד מבוים, זה לא חלק מאיזה פעולה טבעית. החלה לשתייה, כן. כן, כן, נכון. טוב, אני ממשיך. ואני אומר ככה, אם אתם מכניסים איברים של אנשים, חלקים, תביימו פעולה, שתהיה פעולה, לא כפייה מול העדשה.
טוב, ממשיכים. של מי זה? גם שלי. גם שלה, לפי הרקע. זה גם שלה, נכון, זה גם של אהובה. זאת התמונה השלישית של אהובה. טוב. יפה. אוקיי, אתם אומרים יפה, אתם, כי אני מבין אתכם. אתה שוב פעם כועס על הרקע. ויש את הרקע של המרפסת. התמונה, יש יופי, יש איזה סוג של אווירה בתמונה הזאת, נכון? נכון. אבל אני עדיין חושב שאני רוצה לבדוק עוד אפשרות אחת, והיא... לא, זה חתוך לא יפה. אבל אני עדיין... זה דגים צריך לחתוך. אוקיי, טוב, אוקיי. בסדר. אז יש כאן קטע יפה, הקטע של המזיגה, יש לנו במזיגה את הקטע של הקפאת הזמן. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את הקפאת הזמן. מה שאני רק רוצה להגיד זה שצילום כזה, אפשר היה גם לצלם אותו לאורך. עכשיו, אם היא הייתה מצלמת אותו לאורך, היא הייתה יכולה, אהובה הייתה יכולה לעשות קלוז-אפ הרבה יותר גדול, ואז המיחם והקוס היו ממש מלאים את הפריים, כאילו לגמרי, לא היו רואים את הרקע בכלל, אבל כאן אני מסכים שהרקע לא מפריע, יש משהו יפה ברקע. אני אפילו אוהב את המגב של המטטה מצד שמאל, בזה משהו... איפה אתה אוהב מגב? זה תמונה לפרסומת לתה. אוקיי. לא, זו תמונה יפה, אין מה להגיד. תמונה הזאת היא טובה. דרך אגב, גם הצבעוניות של התה כאן, יש כאן תאורה מאוד טובה במרפסת, והצבעוניות של התה היא מאוד מאוד יפה. אהובה, את יכולה להתאמן קצת גם על הבן זוג שלך, שנראה גם את הפנים שלו, שותה תה, עושה פול התה ומקרר אותו, או משהו. זאת אומרת, אפשר להכניס גם פרצופים, זה לא שאנשים לוגמים שתייה, זה גם בסדר. עכשיו, כדאי תמיד לדעתי היה גם באיזשהו מקום לנסות לספר לנו את הסיפור של האחרי. כולם התרכזו נורא במזיגה, מזיגה, מזיגה, מזיגה. זה יפה המזיגה, אין לי בעיה עם המזיגה. אני חושב שסיפור של אחרי השתייה יכול להיות גם מאוד מאוד מעניין. טוב, אני ממשיך. וזו תמונה של מי? זה אילנה כספי. דרך אגב, כל מי שיש לו מכונת קפה, אני כבר יודע איזה מכונת קפה יש לו. יש לנו, היה לנו סקר שוק של מכונות קפה בזה. טוב, מי שרוצה להתייחס לוידאו של אילנה כספי? זה גם עוד סוג של זווית, שרואים את הקפה מלמעלה, בסדר. אני מצטרף לאמי, מה שאני שומע מאמי, שהשוט הזה לא הכי מעניין בעולם. זה עוד סוג של זווית, ואני מסכים עם אמי, שזה באמת לא שוט הכי מעניין בעולם, לא מבחינת הזווית וגם לא מבחינת... רואים כוס, קפה נשפך לכוס מזווית גבוהה. מה, אתה חושב שצריך להתקרב יותר אל הכוס? אני לא יודע. דרך אגב, מה שאני רוצה להגיד זה שיש מכונות קפה שיש להן צורות יפות. המכונה כאן מבחינה ויזואלית היא לא יפה כל כך. הכוס היא כוס חד פעמית. נכון. ואילנה כספי שלחה הודעה, אתם מריחים, כשאני הסתכלתי על המכונה ועל הכוס החד פעמית, אני לא כל כך הרחתי, זאת האמת. טוב. מי שרוצה... מכונות יותר אסתטיות, אתה מתכוון. מה? שיתנו מכונות יותר אסתטיות. גם מכונות יותר אסתטיות, וגם אפשר לה... יפה, זה פולחן, זה טקס עם המון המון אווירה, לפחות אצלי, כשאני מבשל לי את הקפה בפינג'אן, אז אני מרגיש משהו. עכשיו, אני לא מרגיש כאן את ההרגשה הזאת, שיכול להיות שאם היא הייתה אולי מתקרבת מאוד, מוציאה את המכונה ומתקרבת מאוד לעיגול החום, מוציאה את זה מהקשרו אפילו, מתקרבת מאוד לעיגול החום של הקפה שבתוך הכוס והזרזיף הזה שיורד, יכול להיות שהייתה משיגה איזה הוצאת, יוצרת איזה יצירה מופשטת, זה היה עושה את זה מעניין. אני נורא אוהבת את הזרזיף הזה, זה נראה כמו מקל, זה יפה. אני בעד הזרזיף הזה, אני אומר אבל לצלם את זה הרבה יותר מקרוב. בלי להראות לנו את הדגם של המכונה. טוב. מישהו רוצה להגיד משהו? לא.
כן, רציתי להגיד לך, אל תזלזל במכונה הזאת. דוד, גם לך יש כזאת, אה? אני יודע שגם לך יש כזאת. ידעתי שמישהו יילחם על כבוד המכונה. טוב, אוקיי. וזאת תמונת סטיל של אותו וידאו. אין צורך לשלוח לי גם את זה וגם את זה, שיהיה זוויות אחרות. טוב, האמת היא שחוץ מזה שיש רעש, אין סיבה לצלם וידאו, נכון? אין כאן איזו סיבה מיוחדת לוידאו, חוץ מזה שזה עושה רעש והוידאו מצולם בזווית הלא נכונה, הוידאו מצולם לאורך. טוב, אני ממשיך. דרך אגב, אם אתם מצלמים, רוצים צילום עם אווירה, אם אתם רוצים צילום עם אווירה, אז תשימו לנו איזה כוס כזאת, כוס אמיתית, לא כוס חד פעמית. טוב. שקופה. אוקיי, זאת תמונה של אילנה פורטנוי. מי שרוצה להתייחס לתמונה של אילנה פורטנוי? כן, עד שקולטים זה, אבל זה חמוד, יש פה כזה מין... אוקיי, את מתכוון ששאלת את עצמך, איפה השתייה, איפה השתייה? נכון, עד לשנייה ככה חיפשתי, וזה יפה. כן, אבל אחרי שקלטת את זה, אז אהבתי. ויש בזה איזה משהו קטע קומי כזה, כי אתה מחפש שתייה, ואתה מוצא אותה בסוף, אבל היא פרט קטנטן בתוך התמונה. יש כאן חזק את הקטע של... יש כאן, מה שיפה זה שיש כאן את הסיפור. נכון. יש כאן את הטקס של הקפה. אתם יודעים מה אני מתכוון? הטקס של הקפה, האישה הזאת היא כרגע יצאה מכל הזה... יושבת... הקופיקס. כן. לוקחת את הקופיקס שלה, יושבת בשמש ומעבירה את הזמן, וזה החלק הזה של טקס הקפה. מה שאנחנו... אני רוצה להוסיף עוד משהו, אם תשימו לב. רגע, רוני, אני רוצה להוסיף, תשימו לב שיש לה מסכה על הברכיים, שזה אופייני לתקופה שלנו. נכון, נכון. מסכה. אבל אני אוהב את זה, יש, רואים קצת את האשן של הסיגריה. עכשיו, אילנה פורטנוי, מה שאני הייתי אומר זה כזה דבר. רגע, עוד מי שרוצה להתייחס לתמונה? תמונה מיוחדת, מאוד יפה. מה? תמונה מיוחדת. אני רוצה להתייחס. אבל תקשיבי, אהובה, אנחנו לא יכולים להסתפק היום בהערות שלכם בקטע של תמונה מיוחדת, לא מיוחדת. בואי תגידי לי מה המיוחד. המיוחד שהיא הזמינה את הקפה. לא, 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 לא. את צריכה להתייחס לתמונה. טוב. אני רוצה. כן, רבקה. אני חושבת שיש כאן תאורה מאוד יפה, תאורת יום מאוד יפה. ובאמת היא תפסה רגע. נכון, היא תפסה רגע. אני גם יכולה. כן, אסתר, מה רצית להגיד? מתענגת לה מהסיגריה ומהקפה ויושבת לה בשמש, כיף. כן, אבל אסתר, את שמה לב שאת מתארת לנו מה רואים, אבל את לא מתארת לנו את התמונה. כאילו, התמונה במובן הצילומי של התמונה. אני רוצה להוסיף. מבחינת הפריים, אסתר, מבחינת הפריים, מה שאנחנו נגיד על הפריים, על התאורה, על זווית הצילום. אני חושבת שמאוד מאוד יפה שהיא צילמה אותה בזווית כזאת, שנראה הכל. גם הקפה, גם המסכה, גם האייפון. נכון, היא בחרה זווית שרואים בה. זווית טובה. את שלל הפעולות של האישה, גם האישון, גם הטלפון וגם הכוס, כולם באותו פריים. נכון. היא הייתה מצלמת. רוני? כן. יש פה גם את קלוז-אפ. רק רגע, רבקה, אמי, מה רצית להגיד? אני רואה פה פסים, וזה יפה, גם של הספסל וגם של המעבר חצייה. נכון, יש כאן את ה... נכון, יש כאן פסים גיאומטריים שאנחנו אוהבים. יש את המשענת של הספסל, יש את מעבר החצייה, יש גם את הקווים של המדרכה. כן, יש כאן עכשיו הרקע מוצל, נגיד, האישה, הרקע שלה הוא מוצל, ובגלל זה האור שנופל עליה, עם הרקע המוצל, יש לנו קונטור מאוד מאוד יפה של האישה בגלל הרקע המוצל. זאת אומרת, זווית הצילום היא כזאת שהיא שמה את האישה על הרקע המוצל, ואז הקונטור של האישה יוצא הרבה יותר טוב. כי אם נאמר, היה אור חזק גם על המכונית ועל הכביש, האישה לא הייתה בולטת כמו שהיא בולטת בזווית הזאת.
היא בחרה רקע שהבליט את האישה, ושזה יפה מאוד. מה עוד? אני רוצה להוסיף שאני חיכיתי שמכוניות יעברו, אני צילמתי כמה תמונות, ובאמת עברו פה מכוניות, ואני חושבת שזה, כמו שאתה אומר, זה מבליט את הפנים, כי המכונית היא כהה. המכונית בצל, המכונית ברגע שהיא בצל, אז היא מבליטה את הפנים. אז זה שיקול מאוד נכון. גם הגוון שלה. זה שיקול מאוד נכון להבליט ככה אובייקטים על ידי זה, שאתה גורם לזה שהרקע שלהם מוצל והם מוארים, ואתה מבליט אותם. מישהו עוד רוצה להתייחס? רציתי להגיד שיש פה דוגמה של צילום בקלוז-אפ. אין כאן קלוז-אפ, זה לא קלוז-אפ. רואים את כל הגוף שלה. קלוז-אפ היה עם... זה קלוז-אפ, אני אראה לך מה זה קלוז-אפ. אני עכשיו מראה לך מה זה קלוז-אפ. זה קלוז-אפ. זה קלוז-אפ על פריט מסוים, אבל... לא, אבל קלוז-אפ הוא תמיד על פריט מסוים. קלוז-אפ הוא תמיד על פריט מסוים. כשמצלים את כל הגוף האנושי, זה פול שוט. או לונג, פול שוט. כל הגוף, רואים את כל הגוף שלה, זה פול שוט. אוקיי? קלוז-אפ זה כשמתמקדים. נאמר, אם אילנה הייתה מחליטה שהיא רוצה לצלם רק את כוס הקפה, זה קלוז-אפ. זה קלוז-אפ. בסדר, רבקה? זאת אומרת, אני עכשיו לקחתי את הכוס ועשינו את הקלוז-אפ, ובאמת יצא כאן פריים מאוד מעניין, עם כל הפסים הגיאומטריים יצא פריים מאוד יפה. אני רוצה להגיד עוד משפט אחד, אבל אילנה, בסדר? כן. מבחינת הפריים, רק רגע, יש לי כאן איזה הליקופטר שעובר לי מעליי. טוב, שומעים אותי בסדר? כן. טוב, מה שאני רוצה להגיד רק זה דבר אחד, שאם אתם מסתכלים על הדמות שלה, הדמות שלה היא לגמרי במרכז, ואני חושב שמאחורי הגב שלה, זאת אומרת, היא לגמרי במרכז. עכשיו, האישה פונה שמאלה, והיא ממש במרכז. אני, לעניות דעתי, היה אפשר קצת לוותר על חלק מהכביש שמאחורי הגב שלה, ולשים רווח קצת יותר גדול בחלק שהיא פונה אליו. זאת אומרת, אם היא פונה שמאלה, שיהיה קצת יותר רווח גדול לכיוון שהיא מסתכלת אליו. זאת אומרת, רווח קצת יותר גדול לצד השמאלי, ופחות לצד הימני. כלומר, אם אני מגדיל, אני חייב להגדיל כדי, נגיד, כאילו, משהו כזה, שאני אגדל, לא הייתה לברירה, הייתי צריך להגדיל את זה, אבל שהרווח היותר גדול... שהרווח היותר גדול בפריים יהיה לכיוון שהיא פונה אליו, ולהשתדל, לא רק אם צריך להשתדל לחשוב על זה, שדמות אנושית לא חייבת להיות ממש ממש במרכז, יכול לשים אותה באחד הצדדים של הפריים, בדרך כלל לכיוון שהדמות פונה, אנחנו משאירים רווח יותר גדול קצת. טוב, אנחנו ממשיכים. זאת תמונה גם של אילנה פורטנו, אילנה זה שלך, נכון? כן, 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 כן. מי שרוצה כן, להתייחס, כן. מי שרוצה להתייחס לפריים? זה חמוד, רואים את הקפה עם הבוט שלו, ואת הצללים, זה יפה כן, מאוד. כן, זה שהכפית בפנים, טוב, מי שעוד רוצה להתייחס? כן, אני חושבת שזו תמונה מעניינת. כן. יש כאן קשר בין השחור, כן, ובין כן. השולחן שזה עומד. יש כן. זו תמונה מאוד ציורית לדעתי. כן. אוקיי. עוד מישהו רוצה להתייחס? כן, גם הרקע, הספל משתווה עם הרקע. נכון, הרקע, נכון, יש משהו מאוד שקט בתמונה הזאת, והקפה השחור זה הדבר הבולט. זאת אומרת, מה שאני אוהב בתמונה הזאת, זה שהתמונה הזאת אומרת, אני הקפה. והיא נותנת את כל הכבוד לקפה, לא לרקע ולא להציץ רקפות ולא למכונת אספרסו. אני הקפה, תסתכלו עליי, אני הקפה. וזה קפה שאני מריח אותו. נגיד, את הקפה שאילנה כספי מזגה לכוס, יכול להיות שהריח טוב בבית, אני כשראיתי את התמונה לא הרחתי קפה. הקפה רק מחכה לערבוב של הקפה. כאן כשאני רואה את הקפה אז אני מצליח להריח אותו. וזה מהבחינה הזאת, יש תאורה מאוד יפה, תאורת אור יום לדעתי. זה אור יום או שזה אור ניאון? לא, זה פלוריסנט שנמצא מעל השיש.
בכל אופן, הצבע הכחלחל של הפלורוסנט הוא מאוד דומה לאור יום, זה נראה כאילו נופל אור מהחלון, והתאורה כאן היא מאוד מאוד יפה. עכשיו, כזה קפה אני הייתי שותה בכיף, כי גם רואים שמי שעשה את הקפה, עשה קפה חזק. זה לא איזה קפה שקוף כזה, שכאילו נגיעה של כמה פירורים, זה קפה. זה גם מעניין לצלם קפה שקוף. מה? זה גם מעניין לצלם. אני, זה, כן, זה יהיה. עכשיו, דרך אגב, הכפית שתקועה בתוך הספל, היא מוסיפה הרבה, כי היא לוקחת אותנו למקום שיש שם באמת בן אדם, שיושב והולך לשתות את הקפה הזה. הכפית אומרת שיש שם את הפעולה הזאת. מחכה לפעולה. נכון, הוא מחכה ממש ללגימה. רגע, ירבבו ותכף... לירבו וללגימה. נכון מאוד. עכשיו, אילנה פורטנוי, אני חושב שאני הייתי שמח מאוד, אם היה לך צילום דומה לזה, שבתוך הקוס יש את סוף הקפה. רק את הבוץ והקוס מלאה נקודות של קפה, זאת אומרת, איכשהו הייתה לי הרגשה שאתם לא מצליחים לעשות את הפעולה שלה להבין שיש המון שלבים לשתיית הקפה. זאת אומרת, יש קפה שהוא באמצע השתייה, יש קפה שהוא בסוף השתייה. כל הקפה שצילמתם זה מזיגה ולפני השתייה. מזיגה ולפני השתייה. מהבחינה הזאת, אני חיכיתי לרגע שמישהו יגיד, רגע, רגע, הפעולה הזאת יש לה שלושה שלבים, התחלה ואמצע וסוף, והתרכזתם בעיקר בהתחלה. אנחנו ראינו אבל את מרים, מרים כן עשתה ש... רגע, לא, אני כאילו אומר תחושה כללית. אני לא מתייחס כרגע, נגיע לדברים האחרים. רוני, אני גם עשיתי שאני שותה את הקפה. אוקיי. רוני. כן. רוני. כן. רבקה, כן? כן, רבקה, דברי. מה שאני אוהבת זה הכתם הלבן. שרואים אותו, של הקצף או... כן, הברק, הברק. כן, הברק על הקפה. הפרעות מציינות שזה חם, ממש חם. כן, אוקיי. יש כאן פוקוס יפה, כאילו התמונה מאוד חדה, מאוד ברורה, הפריים מאוד טוב. טוב, אנחנו ממשיכים. של מי זה? זה גם שלך? כן, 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 כן. כמו שאתם רואים, בבוקר היא שותה קפה, ובשעה 5 היא שותה טעים דבש. מי שרוצה להתאחס? עשבים, עשבים, אתם רואים פה הרבה עשבים. כן, איפה כתבת אותם? אתה היית אצלי, אז אתה יודע שגם אתה שתית תה סרפדים. נכון, אוקיי. מי שרוצה להתייחס? יפה מאוד, זה גם יפה. שרואים בשקוף את העשבים, ממש יפה. אוקיי, תאים דבש. זה תאי סרפדים? במקרה הזה אני חושבת שאולי לא, אבל זה, אולי זה שיבה עם אורגנו ועוד כמה דברים. אילנה, את לא צריכה להגיד, אנחנו מריחים. אני חשבתי שזה סרפדים, כי אני שותה תא עם הטלפים. רגע, אופייה לי כאן הליקופטר, רק רגע, שהליקופטר הזה יעבור, אני לא יודע מה הם מסתובבים כאן היום על הראש שלי. שומרים עליך, רוני, שומרים עליך. רק רגע, אתי, שנייה, אני לא שומע. אוקיי. כן, אתי, מה רצית להגיד? אני התמקדתי בכפית עם הדבש, והמכסה, שמאוד טוב, הקוס הכחולה היא קצת מפריעה לי. נכון, הקוס, אני ככה, אני חושב שמחת הפריים, יש שם שני אובייקטים שמפריעים, שזה הקוס הכחולה ומצד ימין יש איזה צנצנת. עכשיו, אם זו צנצנת דבש, אפשר להכניס אותה לפריים, שתהיה גם על המגש. עכשיו, אם את לא רוצה אם את לא רוצה אותה, אז תוציא אותה. כאילו, מה שאני אומר זה שאני... בעיניי, סליחה, בעיניי, הכתם החום בצד ימין של הצמצנת, כן. הוא ממסגר לי. תשים לב שהוא ממסגר לי, הוא עושה לי מין משולש כזה, שאנחנו אוהבים את המשולשים האלה. בסדר, מה שאני רוצה כאילו להגיד זה שזה נראה לי קצת הסבר שאת נותנת לעצמך כדי להרגיע את עצמך. אבל מה שאני אומר זה שבעיניי דווקא השיש הזה הוא רקע מאוד מאוד יפה. נכון.
נכון. עכשיו, אין צורך במסגור נוסף, כי המגש ממסגר מאוד יפה את האובייקטים. אין צורך במסגור, כמה מסגרות אתם צריכים? אנחנו הבנו, צריך מסגרת, אבל מספיק מסגרת אחת. זאת אומרת, ואני חושב שהמגש, יש את המגש, יש את ה... דווקא הקטע של המכסה של הצנצנת הוא מאוד חינני, שזה על תקן הצלוחית. כאילו, יש משהו מאוד ביתי בקטע הזה של המכסה של הצנצנת, והכוס הכחולה גם מיותרת ומכניסה צבעוניות שאין צורך בה, יש משהו מאוד מאוד שקט בגוונים של התה עם המגש והצנצנת והדבש, וגם הכחול, טוב, זאת הדעה שלי. מי שעוד רוצה להגיד משהו? תראה, טוב. יכול להיות שרוני, אם הכוס הכחולה לא הייתה, זה היה יותר מדי אפור. אני לא, לי, אני לא יודע, אני לא יודע מה זה יותר מדי אפור. זה עניין של טעם, מה זה יותר מדי אפור, כאילו. זה היה חלל כזה. כן, אבל יש את ה... אבל רקע צריך להיות שקט לדעתי. רקע לא צריך להיות כל הזמן עציצים ועוד עציצים, ועוד רקפות ועוד קלניות ועוד זה. דווקא הרקע השקט הזה מאוד מתאים לאווירה של שתיית התה, איכשהו. עכשיו, אילנה, יכול להיות שהיה כדאי לצלם את התמונה הזאת גם לאורך ולא רק לרוחב. אוקיי. כי הזווית של המכסה והכפית והקנקן מזמינה גם, לפחות כדאי לבדוק את זה, לא להסתפק רק בצילום אחד או שני, אלא לבדוק את האפשרות של לצלם גם לרוחב, כי כאן... לא, לאורך. לאורך, כן, כן, כי כאן זה כן היה יכול להתאים לדעתי אוקיי, גם. אוקיי, בסדר. טוב, מי שעוד רוצה להגיד משהו? אילנה, זה גם שלך? כן, אבל זה כבר... מה? אוקיי, זה גם שלי, נכון. מי שרוצה להתייחס? טוב, אז אני אשאל אתכם שאלה. מה לדעתכם אילנה הייתה צריכה לעשות כדי לא לחתוך את הראש של האישה בצורה כזאת איומה ונוראה? לא, הוא לא חתוך. בתמונה שלי הוא לא חתוך. סליחה, רגע, רגע. לא, רוני, לא. נכון, נכון, את צודקת, את צודקת. אני הקטנתי את התמונה, את צודקת. אוקיי, אוקיי. נרגעתי, נרגעתי, נרגעתי. טוב, מישהו רוצה להגיד משהו? זה חמוד, אבל אני... יכול להיות שהכוס השנייה אולי לא הייתה צריכה להיות, או יותר חמודה הייתה צריכה להיות. אני מאוד אוהב את התמונה הזאת, היא תמונה שמשדרת... אמנם האישה הזאת מודעת שמצלמים אותה, אבל אנחנו קולטים שכל הסיטואציה היא לא איזה פוזה למצלמה, אלא האישה הזאת באמת יושבת שם ועובדת ועושה את מה שהיא צריכה לעשות, ויש משהו מאוד מאוד קורא. יש משהו שוויצרי, היא משוויץ, היא חברה שלי משוויץ. תראי, אני לא יודע אם זה קטע שוויצרי. יש שלווה בתמונה, יש המון שלווה. אני רגע רוצה להגיד משהו על הקפה, אני לא הייתי שותה קפה כזה, הוא קצת בהיר מדי לטעמי, אבל יש כאן מאוד מאוד את הקטע של הטקס של השתייה. הטקס הזה, שאתה בן אדם יושב, נינוח, עושה את העבודה שלו, ותוך כדי זה שותה משקה חם, יש בזה המון המון אווירה. רגע, יש עוד כוס, זה מה שיושב עם עוד מישהו. נכון, יושבת... התלמת. היא יושבת עם אילנה. התלמת. יושבת עם אילנה. ואני גם אוהב את הזווית צילום. הזווית צילום היא נחמדה גם עם הירק שברקע. דרך אגב, הירק מצד שמאל לא מפריע לי כמו סידור של הציצים שיכול להפריע לי. זאת אומרת, הירק הוא ברקע והוא שקט, הוא לא צועק, תסתכלו עליי איזה רקע יפה אני. ובמקום הטבעי שלו. נכון, במקום הטבעי שלו, והגוונים זה גם גוונים של אפור, אבל האפורים האלה הם נורא נורא שקטים ונורא נורא רגועים. גם האישה, הבגד שהאישה לובשת, מאוד מסתדר עם השקט שהתמונה נותנת. יש את ה... אני. כן. כן, אני רוצה לומר שבלי האישה... מה? מה רצית להגיד, בלי רחל? בלי האישה זה היה... אני אומרת, את מה הקטע שלהם?
רחל ניר, אני לא... רגע, רחל. דברי, רחל. אני מדברת ואני אומרת שבלי האישה היה חסר רגש. זאת אומרת, הקפה פה מקבל רגש. רגש של כיף. בלי זה לא היינו מרגישים את זה. אוקיי. אז תשמעי, אי אפשר לנתק את האישה מהתמונה הזאת, זה ברור. האישה היא חלק מההוויה. להפך. בתרגיל שנתתי לא אמרתי לצלם רק שתייה חמה לבד. אבל זה בסדר גם לצלם שתייה חמה לבד. כאן ההחלטה לצלם עם האישה, כי כאן צולם ממש הטקס הזה של שתיית הקפה. הטקס הזה הוא טקס שיש בו המון אווירה. עכשיו, מאוד יפה כאן הפסים הגיאומטריים, כולל זה שיש מצד, יש את החלון הכהה מאוד, וזה מאוד יפה, החלון הכהה. יעקב, תגיד לי, אתה מקשקש? אתה עושה לנו כל מיני ציורים, לא ברור לי מה יעקב עושה. מה זה הקשקושים האדומים שהוא מקשקש לי כאן? רוני, כן, רוני. כן. אם אתה מתייחס מאחורנית, יש גם את ההשתקפות של האישה. כן. וזה מאוד מעניין. אוקיי. אני מסכים שיש כאן את ה... רק רגע. כן. אני מסכים שה... ההשתקפות אבל היא לא מספיק, היא לא כל כך בולטת, היא די שילית. הכיסא, רואים את הכיסא. כן, רואים, אבל רואים את זה מאוד מאוד חלש. אני דווקא אוהב, אני דווקא אוהב... מה הקטע שלהם? מי שם מדבר? אוקיי, בואו נמשיך, התמונה הזאת היא אחלה תמונה. מי מקשקש כאן? אני לא יודע מי מקשקש, זה לא אני. זה לא אני, מישהו שמקשקש על התמונה, לא יודע מי זה. לא יודע איך זה קורה גם. בואו נמשיך. טוב, אנחנו רואים שהקשקוש הזה נשאר איתנו. אני לא יודע מי... אני אנסה לראות אם אני יכול למחוק אותו. רק רגע, שנייה רגע. כי לא יודע איך מישהו יכול לעשות את זה, וזה לא אני. שנייה. אני אקח אולי... מה זה? אני לא יודע איך מוחקים. אנחנו נמשיך, אני צריך... רגע, אולי עכשיו אני אצליח למחוק. תראו איזה יופי. מחקתי. עכשיו מצאתי איתכם איך עושים את הדברים האלה, זה נורא נחמד. טוב, זה לא אני עשיתי את זה. טוב, בואו נראה את הוידאו הזה. זה יפה. אני קרע. מי טוען קרע? זה גם שלך, אילנה פורטנוי. לא, זה שלי, אמי. מה? זה שלי, אמי. אמי, זה שלך. מי שרוצה להתייחס לוידאו? הוא טוב. אוקיי, הוידאו טוב, יש לנו מכשיר חשמלי. אנחנו רואים שאמי שמה את המכשיר על רקע כהה, על רקע של חפץ כהה, וזה מבליט את התאורה הכחולה, וגם את העדים. עכשיו, העניין היחידי הוא שווידאו, כדאי תמיד לצלם לרוחב ולא לאורך. כאן צילת את הווידאו לאורך, כי רצית שהרקע ימלא את כל ה... נכון, בכוונה, כי רציתי... יסתיר את הכוס. וגם את העדים רציתי. אוקיי. רואים ברור את הבועות, רואים את העדים ברור. מי שעוד רוצה להתייחס? אני ממשיך. אוקיי, זאת היא תמונה של אמי גם. מישהו רוצה להתייחס לתמונה הזאת? כן, רואים את העדים. אוקיי, ומה את חושבת על התמונה, אסתר? הצבעים שלה מאוד מאוד יפים, זה מהמפה, הוא קיבל את הצבע האדום הזה, האדום כתום. הצבעוניות של התמונה זה הדבר הבולט, והצבעוניות באמת... מה? היא נראית תמונה עתיקה. כן, הצבעוניות... כמו שפעם היו מציירים. כן, הצבעוניות מאוד מאוד יפה. אין הרבה צבעים. יש כתום, שחור וגוונים של לבן, והרקע השחור יוצר קונטור מאוד יפה לקד, ודווקא זה שהקד מלא בתי, או משקש...
והמשתלב עם הגוון של הרקע, למרות שהצבעוניות היא אותה צבעוניות, היא צבעוניות דומה, אבל כאן שזה, הצבעים דומים, זה לא מפריע. זאת אומרת, יש משהו יפה בצבעוניות של התה, שהיא, הצבעוניות של הרקע דומה לצבעוניות של התה. והפריים הוא פריים מאוד טוב, והפריים הוא פריים מאוד מאוד יפה. ויזואלית זה פריים מאוד יפה. מישהו רוצה להגיד משהו? אולי קצת פחות שחור למעלה. כן? כאילו, את אומרת שיכול להיות ש... אבל עם השחור רואים את העדים. זה מספיק. אוקיי, משהו כזה. קצת למעלה, אותה. את הדבר הזה אנחנו יכולים גם אחרי הצילום. תראי, לא רואים כל כך עדים בקנקן הזה. קצת, קצת. רואים, רואים. רואים קצת דגים באמצע. כן, אוקיי. טוב, והתמונה הזאת היא מבחינת הצבעוניות. אמי, תגידי, את שמת במיוחד את הרקע הכתום למטה? כן. זה מפה שבחרת אותה? פלסטיק, כן, כזאת, מפה קטנה. זה מין שאבנית פלסטיק כזאת. אבל הנה, את בחרת רקע, והבחירה של הרקע באמת מוסיפה הרבה לתמונה. היא יוצרת את הכתום שחור הזה, שהוא מאוד מאוד יפה. תודה. מי שרוצה להגיד משהו לתמונה הזאת של אמי? טובה. מה? היא טובה. כן. היא מאוד מעניינת. אוקיי, מה שאמי עשתה כאן זה דבר מאוד מאוד יפה. אמי ניצלה מאוד יפה את האור שנכנס מהחלון. תראו איזה יופי, היא ניצלה את האור שנכנס מהחלון. תראו איזה יופי. נכנס אלה ומקרין לשולחן. כן, תראו את הכפית בתוך התה, ותראו איך רואים למעלה את האור משתקף מתוך התה. והברק של האור על העוגיות, רק רגע, שנייה, אני הולך לכלב. שרתי את הכלב, זה הכל. טוב, תראו איזה יופי גם, יש מתחת לכוס ברק של הצבע של התה על השולחן, אוקיי? גם כן, אם יש מין ברק חום כזה שהוא מאוד מאוד יפי. טוב, מאוד אהבתי את התמונה הזאת. כולה שתשאל את עצמי, אם אפשר היה איכשהו לגרום לזה שירו את כל הכפית והיא לא תהיה חתוכה. בוא נראה רגע, אולי היא לא חתוכה, אולי אני... אולי הם מפסידים את הברק על ה... הנה, יש את הכפית. הכפית לא חתוכה. אמי, זה פרי מאוד יפה. תודה. טוב, אנחנו ממשיכים. זאת תמונה שהיא באמת תמונה קלאסית, מבחינת... נגיד, אם הייתי רואה תמונה כזאת בספר בישול, הייתה הרגשה שיש כאן צלם שבוחר פריים. דרך אגב, מה שמאוד יפה זה שהיא התקרבה, ההתקרבות הזאת, כאן גם יש בפירוש את הקטע של האווירה ואת הטקס של שתיית התה, כאן אני גם אוהב שהכוס לא מלאה לגמרי, זאת אומרת, היא כבר מישהו לגם ממנה קצת. אני, אמי, מה שאני עוד הייתי עושה, את שומעת, אמי? כן, כן, שומעת. הייתי בודק שבצלוחית הזאת עם העוגיות, שאחת העוגיות תהיה נגוספים. תראו ברור שמישהו שם אכל חצי כבר כזה. כאילו, מה שחשוב זה, כשאתם מציינים את הצילומים שלכם, תמיד כשאפשר להכניס סיפור. נכון. או תחושה אנושית של הבן אדם, שזה לא מנותק מאנשים, זה תמיד יוסיף לתמונה. טוב, בואו נמשיך. זה גם שלך, אמי, נכון? אוקיי, מי שרוצה להתייחס? שזה על אותו בסיס, זה יפה. זה על אותו בסיס, אני אהבתי יותר, התמונות הקודמות היו מאוד מאוד טובות. התמונה הזאת היא בסדר, היא פחות מעניינת אותי, כאילו מבחינת מה שהיא אומרת, יש בה משהו שאותי הוא קצת פחות מעניין, אבל היא תמונה טובה. אני חושב שהאור כאן, המכשיר, הכלי הזה הוא מאוד מאוד כבד,
אז הוא מאוד, הוא גדול יחסית, סליחה. אז כאילו, איכשהו ההשתקפות של האור כאן, יכול להיות שהיה אפשר למצוא זוויות יותר טובות להשתקפות של האור. תמונה היא טובה. התמונות הקודמות אבל היו ממש ממש טובות. טוב, בוא נמשיך. והנה הגענו לאסתר. אסתר, מי צילם אותך? אני לבד. שמת את המצלמה, הפעלת ושמת אותה על השולחן שתעבוד? כן. טוב, בוא נשמע את אסתר. טוב, מישהו רוצה להתייחס לוידאו? היא לא הייתה צריכה להסתכל על המצלמה. טוב, יש כאן את הקטע שהתמונה הזאת היא מאוד מאוד מבוימת. מאוד מאוד מבוימת, אבל אין לה הרבה ברירות, כי היא מצלמת את עצמה. השאלה היא, אסתר, השאלה היא... היא נראית כועסת. אם היית יכולה לצלם את זה... היא כועסת? היא כועסת, את נראית כועסת. זה יצא. לא, היא בלחץ, היא בלחץ. או שלא מרוצה מתי. סך הכל בחרת כאן אתגר שהוא בעייתי, את מצלמת את עצמך, זה חתיכת אתגר. עכשיו, את מאוד מאוד מרוכזת בצילום. זה לא הטקס האמיתי של הקפה. גם את שותה את הקפה שלך, את התה, שותה אותו בעמידה, ויש משהו לא טבעי באיך שהשאלה, זה נורא קשה גם לצלם את עצמך וגם להיות טבעית, כאילו את באמצע הטקס של השאלה. נכון, נכון. אוקיי, אז מבחינת האתגר, יכול להיות שלקחת אתגר קצת קשה מדי לכוחותייך. אני אגיד לך מה אני אהבתי הכי הרבה. אני אהבתי הכי הרבה את הקול שאת משמיעה אחרי הלגימה הראשונה. את הענה. רגע, תכף. אז תראי, הקול הזה זה הקול שאני מאמין שאת משמיעה גם כשאת שותה תה כרגיל. אני לא יודעת. הקול הזה זה הדבר הטבעי היחידי שנראה לי כאן זה. בכלל, הקוס הזאת עם התה, היא צריכה, היא יכולה להיות... אני הייתי מוסיפה עוד משהו. נו. אילו קצת הייתה מחייכת למצלמה, כי היא נראית מאוד מאוד לחוצה. כן, אבל אם היא הייתה מחייכת... אבל כל הבעיה היא שזה מבוים, ואם היא הייתה מחייכת למצלמה, הייתה לנו הרגשה שזה פחות מבוים. נגיד, רחל כהן, כשאת בבית, שותה תה לבדך, את פתאום מחייכת לעצמך, כי את יודעת שמצלמים אותך? לא, כאילו, לא מחייכת לעצמי, אלא פחות מרוכזת. תסתכל, היא כל כך לחוצה. אין לה ברירה, רחל, נראה אותך מצלמת וידאו על עצמך. אז אולי אפשר לעשות פעם נוספת את הוידאו. אני חושבת שאם אני אעזור... יש עוד משהו, עוד משהו. לא, אבל הוידאו, אם אתם מצלמים וידאו, אז אל תצלמו את עצמכם, צלמו מישהו אחר ששותה. נגיד, אם את מצלמת, נגיד, את בעלך, אסתר, או מצלמת מישהו, אז יעבוד. צילום עצמי... מאוד מאוד קשה לעשות צילום עצמי שיהיה טבעי. מאוד. כן, אבל אני שמתי גם את הרקע השחור לראות את העדים של הקפה שעולים גם כן. נכון, רואים את זה יפה מאוד. הבעיה שלך כאן היא שכמו הציץ של הרקפות שלוקח את תשומת הלב בתמונה של זה, כאן מה שלוקח את תשומת הלב זה שיש משהו מאוד מאוד מלאכותי בפוזה של הצילום. לא, זה ש... כאן לא חשוב העדים, מה, אני מחפש את העדים? אני מחפש שהצילום יהיה טוב. עדים לא עושים צילום טוב, זה שיש עדים, זה לא עושה כבר את הוידאו הזה לוידאו טוב. וכדי שזה יהיה וידאו טוב, אנחנו צריכים להרגיש שהטקס הזה הוא טקס טבעי. טוב, אני ממשיך. זה גם שלך, אסתר, נכון? כן. אוקיי, מי שרוצה להתייחס? חוץ ממרלין מנרו, מה... זהו, אסתר, רציתי לשאול אותך, איפה כאן השתייה? אז יש לך סרוויטה
יפה בבית, יש לך צלחות יפות וספלים. דרך אגב, בחרת רקע מאוד יפה, מרילין מונרו עם הרקע זה יוצא מאוד מאוד יפה, אבל איפה כאן איזה משהו אמיתי של החיים? זה פוזה למצלמה. גם הווידאו הקודם היה פוזה למצלמה, וגם כאן אין חיים. זאת אומרת, את מסדרת את זה על השיש, את מצלמת את זה. הפריים הוא יפה, אבל אתה אומר, איפה החיים? עכשיו, הבא, לא הבא, אתה... הבא, הבא, הבא. הבא, בואו נראה את החיים. מה, לא מה זה, יש פה? לא זה, הבא, מקומקום שאני, זהו. תקשיבי, אני רגע רוצה לא... להגיד לך משהו, תקשיבי, זה אסתר. זה כבר לא שמה. רגע, תקשיבי, כן. אסתר. את שולחת לי תמונות, אל תגידי. זה לא שלי. לא, בסדר, אנחנו גמרנו את התמונות שלך. אין הבא כן. הבא. אני מראה וידאו אחד ושלוש תמונות. גמרנו עם התמונות שלך. זהו, אין לי יותר עוד תמונה משלך. עכשיו, גם כאן זה כוס ריקה. מה הקטע של הכוס הריקה? כשכל הקטע הוא להכניס אווירה ולהכניס את, ה... את הזה. דרך אגב, אני חושב שהיה אפשר, באופן יצירתי, לעשות דבר מדהים עם מרילין מונרו. זאת אומרת, היה אפשר לעשות את זה, נגיד כאן אפילו את יכולה לשים לה איזה עוגיה, או איזה משהו שנרגיש שיש שם בן אדם. היא הייתה אוכלת אותה אם הייתי שמה לה עוגיה. ואת זה את היית צריכה לצלם, את הקטע שהיא אוכלת אותה. אוקיי, הבנתי. כאילו, תראי, אני רגע רוצה להגיד לך משהו, צילום זה לא סתם סידור של דברים בצורה יפה. דרך צילום אנחנו רוצים להעביר חיים. עכשיו, יש המון פוטנציאל בלהשתמש במרילין מונרו. את יודעת מה? אני אתן לך דוגמה. נגיד שעל הצלוחית הזאת היה אודם, בולט כזה, מתוך הזה. כבר היינו מרגישים שיש שם אודם ואולי צמר גפן מרוח בקצת אודם. וכוס התה הזאת היה בתוכה איזה משהו. כבר היית אומרת לנו שיש כאן סיפור על אישה, שאיכשהו מתחברת למרילין מונרו, ואולי את הפרה הזאת, לא מרילין מונרו, אבל זאת אישה שכן קשורה אליה. זאת אומרת, תספרי לנו סיפור. את לא הולכת עם הדמיון שלך לספר לנו סיפור. טוב. יאללה, אני ממשיך. יאללה. של מי זה? זה שלי, אתי רגב. אתי רגב. מי שרוצה להתייחס? אני הייתי שם רק... כוס אחת, זו נצפל אחד, לא צריך... אני שואל עוד פעם, אני מתחבר למה שאמרתי קודם על אסתר, ואני שואל, איפה החיים בתמונה? זה שיש לך סוביס... החיים נגמרו, כי גמרנו לשתות. לא, הכוסות האלה לא שתו בהם. אם היו שותים בכוסות האלה, אני הייתי רואה ששתו בכוסות האלה. אתי, כמה שנים יש לך את זה? אוקיי, עכשיו... 55. גם שלי. אוקיי, בסדר, רבותיי, זה הרי סרוויס שאתם שומרים אותו בארון ואתם מוצאים אותו רק לצילומים. וזאת נכון. הבעיה. נכון. את הסרוויס שלכם לחיים. אני לא מרגיש חיים בתמונה הזאת. הרקע יפה, הכוסות מאוד יפות. אין לי מה להגיד על הדבר הזה. אין שם אנשים. זה לא, הכוסות כרגע הם לא חלק מטקס של שתייה או משהו כזה. הם ריקות, בסדר. טוב, מישהו רוצה להגיד משהו? לא, הם שתו, זה אחרי שתייה. אבל הכוסות נקיות, איזה שתייה. לא. יעל, יעל. רגע, זה לא... יעל, פעם שתו בזה, יעל. לא, זה... בפנים דרך הלבן, ופה יש כאילו שאריות של קפה, לא? שתו, מזה מים. אין שום שאריות של שום דבר. ואף אחד לא שתה בזה כבר הרבה שנים. אז אני... סך הכל, מישהו פתח את המזנון שלו והוציא את הכוסות ושם אותם על בד שחור. טוב, בואו נמשיך. אתי, את רוצה להגיד משהו? בואו נמשיך. לא, אתה אמרת כבר הכל. אוקיי. זה וידאו שלך, אתי? כן, כן. אוקיי, אתי מבשלת מרק. אחרי הוידאו אני אשאל אתכם אם הרחתם. טוב, בואו נראה. טוב, מישהו רוצה להתייחס? כן, אני לא הבנתי למה היא זזה. נכון. גם היא לא הבינה, לדעתי. אני כן הבנתי. זאת אומרת, אוקיי, בכל אופן, אני רגע רוצה להגיד לך משהו, אתי.
כן. זה שאנשים לא הבינו למה את זזה, זאת בעיה שלך, זאת לא בעיה שלהם. כי את, המצלמה היא כלי תקשורת. אני גם לא הבנתי למה זזת. עכשיו, זה שאת מבינה, זה טוב ויפה. אבל אם המצלמה בשבילך היא כלי תקשורת, את צריכה שגם מי שרואה את הוידאו יבין למה זזת. עכשיו, למה זזת? כי אני חשבתי שהמרק מוכן, אני כבר הכנתי את הצלוחיות. והכנסתי okay. אווירה. אוקיי, okay, אז אני רגע רוצה להגיד משהו. את מתחילה, תנועת המצלמה שלך היא סוג של מין עיגולים כאלה, קצת שמאלה, קצת ימינה, כאילו את עושה סיבוב על הסיר. הסיבובים האלה לגמרי מיותרים. השוט היה צריך להיות, השוט היה צריך להיות, כיוון השוט. אני כל הזמן אומר לכם שהשוט צריך להתחיל מהחלק הפחות מעניין אל החלק המעניין. זאת אומרת, יש לך על על השיש מצד ימין את הכלים שהכנת, השוט היה צריך להתחיל בהם, ואז המרק הוא המלך של הפריים שלך, המרק הוא גם הנושא של התרגיל. תנועת המצלמה צריכה להיות מהחלק הפחות מעניין, אלא הדבר המרכזי בפריים. זאת אומרת, להתחיל בכלים ולעשות תנועת מצלמה לא בעיגולים כמו שאת עושה, תנועת המצלמה שאת לא יציבה, את עושה כל מיני רונדלים עד שאת יוצאת החוצה, אין צורך ברונדלים, תנת המצלחה צריכה להיות מאוד פשוטה. הכלים מצד ימין, פן, מאוד מסודר, להגיע לעיגול של הסיר, ושם זה מסתיים. ואז הצופים שלך היו מבינים מה את רוצה להראות להם. שאת עושה את הדבר הזה, את זזה ימינה, זזה ימינה, עכשיו את זזה שמאלה. למה את זזה שמאלה? את רוצה להראות לנו את המכסה? מה חשוב לנו המכסה? עכשיו את זזה שמאלה, שנראה את המכסה. עכשיו את חוזרת ימינה. אוקיי, עכשיו חזרת ימינה. עכשיו, זה הפריים שאיתו השוט שלך היה צריך להסתיים, זאת אומרת, ועכשיו את הולכת לכלים שנמצאים מצד ימין, ראינו טוב, זה בסדר, הולכת לכלים מצד ימין. אוקיי, וכאן השוט שלך מסתיים, ואני אומר כזה דבר, השוט שלך היה צריך להתחיל על הכלים מצד ימין בלי שרואים את הסיר. הסיר לא היה צריך לראות אותו. יש כלים מצד ימין, את מתחילה נגיד על הכלים, ואז את הולכת שמאלה, ואז אנחנו מגלים את הסיר עם המרק הדשן, ויש לנו הפתעה. אתי, איזה מרק זה היה? הדשים. הדשים. ופעם הבאה מה, גם... אתה לא מריח? אני, עכשיו כשאת אומרת, אז אני כן, אני דווקא מריח את הדשים. והפריים והמרק נראה מאוד טעים, אני חייב להגיד. טוב. כן, נכון. אני ממשיך. מישהו עוד רוצה להגיד משהו? טוב, אני ממשיך. זה גם שלך, אתי, נכון? כן, כן. תראי, אני, הפריים הזה, מישהו רוצה להגיד משהו על הפריים הזה? סוף סוף יש עוגה. כן, סוף סוף יש עוגה, וכאן אני מתחבר למה שאמרתי לאמי. כאן, מה שיפה זה שאנחנו רואים שהעוגה הזאת כבר התחילו לאכול אותה. וזה יפה, גם אם לא התחילו, זה נראה כאילו זה כבר באמצע ההתעסקות עם העוגה. לדעתי... זה יפה, הרקע השחור הוא טוב. הרקע השחור מאוד מבליט, יש אור מאוד טוב. תראו איזה יופי, האור נופל על המזלג, ועל הקצף של הקפה. אני חושב שהכוס לא כל כך בפוקוס, אני לא יודע למה. אבל יש הרגשה שהכוס... זה יכול להיות שבגלל הקרבה, אז המצלמה עשתה פוקוס על המזלג ועל התחתית, והכוס היא קצת באוטו-פוקוס, אבל זה לא חייב להפריע. זה פריים מאוד יפה, הפריים הזה. מישהו רוצה להגיד משהו? לא, אמרת הכל, זה יפה. אוקיי, אני ממשיך. זה גם שלך, אתי? כן. אוקיי, ואיפה כאן השתייה החמה? אנחנו יודעים שיש לך בארון שלך המון המון חפצים, כלים יפים יש לה, כן. אנחנו מוציאים דברים מהקשר, אמרת. אז הוצאתי מהקשר, לא חייבים לראות את המים. המים בתוך הקומקום. לא, אבל את לא הוצאת שום דבר מהקשר. להוציא דבר מהקשר זה כשאנחנו לא מבינים שיש פה קומקום ושיש פה כלים. אז זה הוצאת דבר מהקשר. כשאת מראה את זה ככה, אז זה סרוויסים שמסודרים אצלך בבית לזה. אבל זה לא חלק מהחיים. זאת אומרת, אין כאן חלק, אין חיים, זאת אומרת, זה כלים מאוד מאוד יפים, איזה מצולים מאוד יפה, הרקע הכהה מאוד מוסיף כאן לצבעוניות של הכלים,
אבל זה לא חי, אין חיים בתמונה. טוב, זאת הדעה שלי, לא חייבים להסכים איתי. מי שרוצה להגיד משהו? ציור דומם. זה גם, זה של מי? שלי, שלי. או, הנה כאן, אם תסתכלו, אז תראו, מי שרוצה להתייחס? כן, יש כאן עם הלימון וה... נכון, כאן כן. תראו, קודם כל, הקומקום הזה מקסים, והוא מכניס צבעוניות יפהפייה לתוך התמונה. כן, הצבעוניות של הקומקום הזה, זה מין עבודת יד, מי שלוקח קומקום וצייר עליו, זה מאוד מאוד יפה. וכאן כן יש חיים. זאת אומרת, אני בטוח, אני אגיד לכם כזה דבר, אני בטוח שהמים בקוס, זה לא מים שהיא רתיחה בקומקום הזה, אבל היא הבינה שהיא צריכה להכניס חיים. אז היא לוקחת את הכוסות, כוס אחת שמזגו לתוכה כבר, הלימון החתוך הזה שמוסיף כתמים של צבע, זה מאוד יפה הכתמים הצהובים האלה של הלימון. והתיון, שהוא רק בתחילת הדרך, זאת אומרת, המים זה כבר עדיין לא תה חזק, זה תה שהוא בתחילת ה... אני אהבתי, כאילו, אתה מרגיש שזה... יש כאן שנייה בזמן, יש כאן תחושת זמן חזקה, להבדיל מהצילום הקודם, שזה היה, לא הייתה תחושת זמן, כי לא היו חיים. כאן כן יש חיים. יש אנשים, יש כפית, יש לימונים, יש תיון, ויש מים שמזגו אותם לתוך כוס. מישהו רוצה להגיד משהו? אני. כן, רבקה. אני חושבת שמה שמוסיף לזה, זה שהיא מרגישה שהיא מתחילה להיות כלי ישן. יש כאן... הקומקום הזה זה הקומקום עם המון המון אופי. אתי, מאיפה הקומקום הזה? אני אספנית של קומקומים. ואיפה מצאת אותו? אוי, זה שנים, אני בכל שוקי הפשפשים בעולם מסתובבת. באמת? וזה די מודל שאני נותנת דומם לציירים שמציירים אצלי. כן, תגידי, כמה קומקומים יש לך בבית? יש לי עשרות. למה שלא תעשה, למה שמישהו לא יעשה כתבה על אוסף הקומקומים של אתי? יאללה, אני מסכימה. תעשו כתבה על אוסף הקומקומים של אתי. תגידי, אתי, ויש לך קומקומים שיש להם סיפור גם וזה? כן, כן, ברור. אוקיי. רוני, אני לוקחת על עצמי. יאללה, אילנה פורטנר, את עושה כתבה על אוסף הקומקומים. אתי מסכימה? כן, כן, אני מסכימה. יאללה. סגרנו, סגרנו. כתבה על אוסף הקומקומים של אתי. אחלה. בואו נמשיך. של מי זה? זה ברוריה, ברוריה, כתוב בצד שמאל הכל, כתוב. ברוריה, את איתנו? טוב, לא יודע, ברוריה לא איתנו. אני מתחבר לקטע הזה שיש משהו... אני איתכם. ברוריה, אהלן. כן. בוא נשאל, מישהו רוצה להגיד משהו? ברוריה, זה קומקום? מה זה? זה כוס. זה כוס, כאילו כוס קפה, צילמתי מלמטה, כן. מה זה רואים את הקיצור שלה על הקוס? היא צילמה את זה מלמטה. בפנים יש תיון, תיון סגור עוד. של מלטה ומד חום. ברוריה, מאיפה את מוצאת את הרעיונות האלה? אני אומרת זה להוציא דבר. אני מיוחד בשביל הרעיון הזה, שיש לי עכשיו לוח זכוכית, קניתי מקרר. במקרר יש לוח זכוכית מיותר אחד למי שרוצה, אז אני השתמשתי בו. תגידי, ומה, שמת אותו על השולחן? השקעתי מקרר. תגידי, אבל שמת את הלוח זכוכית על השולחן וזחלת מתחת לשולחן? אני שמתי את הלוח, כן, במקום כזה, ושמתי את המצלמה מתחת לשולחן. אבל לא זחלת... מתחת ללוח, מתחת ללוח. הבנתי. מה שאתם רואים, הלבן מסביב זאת בעצם התקרה אצלי. אני, נראה לי שהקוס נדבקה לך לתקרה. כן, זה כאילו ככה יפה. אני רגע רוצה להגיד משהו, אני לא הבנתי שזה קוס, ואני חושב שזו תמונה מקסימה של הוצאת דבר מהקשרו. זאת אומרת, יש כאן שימוש בקוס, אמנם אין כאן שתייה חמה כמו שזה, אבל זה לקחת את הכלי הזה של השתייה, את הקוס, ובאמת ליצור באמצעותו תמונה מופשטת, ממש תמונה מופשטת. אני לא הבנתי מה זה, אבל איכשהו יצרת צבעוניות מאוד מאוד יפה. בצילום הבא תראה את הספל הזה בחיים רגיל.
שלחתי שני צילומים. מישהו רוצה להתייחס לתמונה של... טוב, מה שאני יכול להגיד זה שזה רעיון מאוד מקורי, ברוריה, וכאילו את... כן. ואני לא ידעתי שאת משתוללת עד כדי כך, כי את תמיד, את תמיד נראית לי בן אדם שלא כך משתולל, ופתאום את מרשה לעצמך, מה זה להתפרע? זה יפה מאוד, אני בעד, אני בעד, ברוריה. כן, תודה. אני אוהב את ההשתוללויות האלה, כי זה... כי, תשמעו, אנחנו מתעסקים עם דברים שהם לא מדע מדויק. אז אני יכול להגיד, תשמעו, זה לא פוגע בדיוק לתרגיל, איפה השתייה, ונגיד לאתי אמרתי וגם לאסתר אמרתי, הכלים האלה, שמת אותם, אין להם חיים. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד זה, ואז אתי אמרה, רגע, אבל זה הוצאה דבר מהקשרו, ואני אמרתי לאתי, הוצאה דבר מהקשרו זה כשאנחנו לא מזהים מה זה הדבר הזה. עכשיו, כאן ברוריה ממש הביאה את הדוגמה הזאת, שאני יכול להראות לכם מה זה באמת הוצאת דבר מהקשרו. זאת אומרת, כאן אני לא הצלחתי להבין שזה קורס. היא לקחה את... ברוריה, מה זה הנקודות האלה? זאת קורס שמצולמת מהתחתית שלה מלמטה. פעם למדנו לצלם מלמטה. לא, אבל מה זה הנקודות האלה על למטה? הנקודות זה השם של מפעל של הקוס, של הספל, זה ספל שכתוב עליו דרנה, ומתחת לאותיות של הדרנה יש חמש... יש שם נקודות. עכשיו... זה ספל מיוחד ששומר על החום. כן. עכשיו, מה שאני רוצה כאילו להגיד זה שזה הוצאת דבר מהקשרו. כשאנחנו רוצים דבר מהקשרו, אז הדבר, אנחנו לפעמים יכולים לזהות מה זה, אבל אנחנו גם יכולים להבין שהצלם... התכוון שנתייחס לדברים אחרים לגמרי שהחפץ משדר, וכאן גם קשה לזהות מה זה החפץ, וגם זה לגמרי הוצאה דבר מהקשרו, ואני אוהב את זה, כי כאן זה בעצם העין של הצלם, זה נקי העין של הצלם. טוב, מישהו רוצה להגיד משהו? טוב, אני ממשיך. אחלה, ברוריה. נכון, כל הכבוד. Okay. הנה. אוקיי. זה הספל מהצד. אוקיי. טוב, כאן אני חושב, אני רגע רוצה להגיד משהו. יש שני צדדים להשתוללות. יש השתוללות שהקודמת מאוד מאוד אהבתי, וכאן יש משמש של מצד אחד קורס עם התפקיד הרגיל שלה, ומצד שני המדחום הזה על הקורס, נגיד, אם את רוצה להביא לנו כאן, יש לנו פיסת חיים. עכשיו, אם את מראה לנו פיסת חיים, אני לא חושב שכשמראים פיסת חיים, יש מה להשתולל עם עוד אובייקטים שלהעמיס אותם על החיים. הקטע הוא להראות את החיים. כאן זה עובר. באיזה מובן זה עובר? לדעתי, המדחום זה עובר. לדעתי, גם יש יותר מדי לימון. זאת אומרת, את צריכה להראות את זה כמו בחיים. כמה לימון אנחנו תוקעים על כוס? עכשיו, אני לא מרגיש שכאן יש הוצאת דבר מהקשרו. אלא כאן זה ההקשר של החיים. ואם את הולכת על ההקשר של החיים, אז צריך להישאר עם ההקשר של החיים, ולא להעמיס על ההקשר של החיים עומס יתר, שאנחנו, רגע, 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 אבל מה זה? מה זה המדחום הזה? המדחום הזה, זה כדי לגלות לעולם שאני שותה תה רק שיש לי חום. הבנתי. אני חושב זה החום, זה המדחום. אני חושב שקודם כל זה לא מובן, אף אחד לא יבין את זה, וגם אין צורך להמיס אובר אינפורמציה על זה. את אף אחד, גם מה זה מעניין אותנו שאת שותת רק שיש לך חום? תביא לנו תמונה טובה. תמונה נהדרת בלי המדחום. תראי, בלי המדחום צריך להוציא לימון אחד, לא צריך את כל הלימונים. אבל תראה להשתקבות מלכות. הלימון השני זה כדי שהמדחום יעמוד כמו שאני רוצה. הבנתי, ובגלל זה זה עושה... תראי, אני רגע רוצה להגיד משהו. יש פוטנציאל מאוד יפה לתמונה הזאת, בעיקר בגלל שאני מאוד אוהב את הצבעוניות שלה, של השחורים והצהובים, וגם קופסת התיונים ברקע, אז הצבעוניות שלה היא צהובה, ובפירוש הייתי יכולה לעשות פרסומת לתי לימון. לא, ולמדחום. אבל, okay, אבל מה שאני אומר זה עומס יתר. זאת אומרת, okay. אני אומר את הדבר, אני חושב שכשאת רוצה,
קודם זה היה הוצאת דבר מהקשרו והשתוללת לגמרי. ברגע שאת רוצה להביא פיסת חיים, אז האתגר הוא לגמרי אחר. האתגר... רוני, אם היא הייתה מכניסה את המתחום לתוך הקוס. מה, לתוך התה? כן. אני לא יודע, אני... זה כאילו לראות מה החום של המים. היא בודקת אם לתה שלה יש חום, את רוצה להגיד. לא, לא, אני מתכוונת שמספיק חם בשביל לשתות. אני לא יודע, אני גם את הסיפור הזה לא קונה. תראי לי בן אדם שעושה דברים כאלה. אני רוצה לדבר על ההקשר של החיים. בהקשר של החיים, כשאני רואה תמונה, אני צריך להרגיש שמאחורי התמונה יש בן אדם שבאמת עובד בצורה הגיונית. ברגע שאנחנו מרגישים שזה עובר, אז אני לא מתחבר לתמונות שהן מזייפות. יש כאן איזה סוג של זיוף ברגע שמאמיסים יותר מדי דברים על התמונה. ודווקא בקטע הזה, דווקא מינימליזם עובד מאוד מאוד יפה. זאת אומרת, הקוס עם הלימון, יודעת מה? אפילו לא צריך את הקופסת יונים שמאחורה. הקוס עם הלימון ובלי המדחום, זה הייתה יכולה להיות אחלה תמונה. יש... אוקיי. טוב, מישהו עוד רוצה להגיד משהו? אז ברוריה, מה שאני רוצה להגיד לך, זה קטע מאוד חשוב, זה הקטע הזה שכולם זה, אם אתם רוצים להעביר פיסת חיים, תנסו לעשות את זה במינימליזם ולא באובר. וברגע שאתם מוצאים דבר מהקשרו, אז להשתולל כיד הדמיונות. אבל איך יצא לך הקוס הזאת כאילו עוד השתקפות של הקוס הגדולה, כאילו, שזה נהדר. זה בגלל התאורה. כן, התמונה הזאת היא תמונה מאוד מאוד טובה. כן. לתוך הכוס היה אפשר זה אולי... זה גם קצת... לא בתוך, מחוץ לכוס, יש כזאת כאילו עוד כוס. כן, נכון, זה כי הכוס מאוד עבה. זאת כוס מאוד עבה. זאת כוס כפולה. כן. כפל, כפול, לקפה חם. כן, כן, ואז נוצרות השתקפויות מאוד מאוד יפות, בגלל האובי של הזכוכית. טוב. והיה נדמה לי גם שזה יצא מהקשרו, כי יש פה, אני רואה איזה פרצוף כזה עם אוזניים. אבל אני רגע רוצה להגיד משהו. זה לא יצא מהקשרו, כי אנחנו רואים מאוד מאוד ברור את הקוס. עכשיו, זה יפה מאוד שהראש שלך לוקח אותך לכל מיני דברים, אבל ברגע שהראש שלך לוקח אותך לכל מיני דברים אחרים, את צריכה תמיד לחשוב... אם רק את רואה את זה, או שלדעתך גם מישהו אחר יראה את זה. אם יש דברים שאנחנו רואים ואחרים לא יראו, וצריך להבין מה אנחנו מתקשרים. אנשים לא יראו את כל הפיצ'יפקס שאנחנו רואים, וצריך כאילו לחשוב... רוני, אני רק רוצה לתקן אותך במשהו קטן. זה לא כוס עם דופן עבה, אלא זה מרווח אוויר בין החלק הפנימי והחיצוני. אוקיי. זה כבר משהו אחר. טוב. בואו נמשיך. דוד, אני לא ידעתי שאתה כזה מומחה לכוסות. טוב, בואו נמשיך. וכאן הגענו לתמונה של דוד לדעתי, נכון דוד? כן. אוקיי, תמונה של דוד. מישהו רוצה להגיד משהו? אני הגדלתי אותה. כן, זהו, ככה זה נהיה. כי היה צריך להתקרב, וכאן קנו דוגמה, שהצלם לא הרשה לעצמו להתקרב מספיק. טוב, אני הגדלתי אותה. מי שרוצה להתייחס על התמונה? אני אוהבת את העניין הזה של הכתף, שזה כל כך מדויק, שיש פה גוונים של בהיר למטה, כהה למעלה ולבן, עוד פעם בשקוף. זה נורא יפה. עוד מי שרוצה להתייחס? אני רבקה. כן, רבקה. מפריע לי קצת הכיסא מאחור הנה. מפריע לך? רק רגע, שנייה רגע, אלי, יש כאן איזה הליקופטר, לא יודע מה, הם עושים אימון מינה על הקיבוץ שלי היום. לא יודע. אולי יהיה עוד אחד ממנחת, ואז אני אוכל לטוס לאנשהו. טוב. רוני, תיזהר, נראה לי שמחפשים... זה מרדף, רוני. רבקה, מה שרציתי להגיד לך, זה כזה דבר. לגבי הכיסא שברקע, אני אגיד לך למה זה לא מפריע. זה לא מפריע לי, כי הוא out of focus. זאת אומרת, אם הוא היה בפוקוס, מישהו שם עושה רעשים, מי שם עושה סדר פסח עכשיו? אפשר, תראו, הקוס הזאת,
אמורה לשדר אווירה. עכשיו, דווקא הכיסא מוסיף את ה... קודם שאתה הראית את זה, אז זה לא היה, אתה קראת את זה עכשיו, אבל כמו שהוא שלח את זה, אז יש את הכיסא ברקע שהוא לא מוסיף. הוא מתי רחוק, היא צודקת. טוב, יכול להיות שבלי הכיסא, יש לה עוד כמה תמונות של זה, אבל אפשר כאילו להגיד שהכיסא גם נותן את האלמנט הזה של נוכחות של בני אדם. כן, אבל הכיסא לא ממוקם ככה שאנחנו רואים אותו. כן, יכול להיות שמבחינת המיקום, ההשתלבות שלו עם הקוס, היא לא ההשתלבות האופטימלית, יכול להיות שהיה אפשר למקם אותו אולי מצד שמאל, שנראה רק את הדופן שלו, ואז הוא היה ממסגר את התמונה. יכול להיות. עוד מישהו רוצה להתייחס לתמונה? טוב, אפשר כאילו להגיד שדוד התכופף כאן כדי לצלם את הקוס. התמונה הזאת היא, יש את הגוונים היפים של הקפה. יש בה את האווירה של השתיית תה ככה, קפה. לא, אז מה שרציתי להגיד זה ש... כל כך מדויק שזה נהדר. מה? יש קווים גיאומטריים. כן, אוקיי. ויש את... אני רוצה להגיד משהו. יש השתקפות. מי שם עושה סדר עכשיו? בידית, אפילו בידית יש השתקפות. כן, דוד, מה רצית להגיד? רציתי להגיד, כן. רציתי להגיד שצילום כזה שהוא נמוך יחסית, אפשר לצלם עם המצלמה כשהראש שלה כלפי מטה. זה לא משפיע, אתם לא מקבלים תמונה הפוכה, זה רק נותן לכם גישה יותר טובה ויותר קרובה לאובייקט. אוקיי. Okay. טוב, מה שאני רוצה להגיד זה שדוד, התמונות שלו, איך שאני רואה, אנחנו תכף נראה עוד תמונות שלך, התמונות שלך הן טובות, הן נורא סטנדרטיות. גם התמונה הזאת הייתה יותר טובה, היא הייתה ב-4:3, כמו שאנחנו רואים אותה עכשיו, ולא 16:9 כמו שצילמתי. כן, אבל מה שאני רוצה להגיד, אתה מתייחס לפרטים טכניים, ואני כרגע לא כל כך רוצה שנתייחס לפרטים טכניים. הפריים הוא פריים טוב. יש לנו כוס מלאה. אתה העלית על, סתם שאלה, דוד, העלית על דעתך שאתה יכול, נגיד, גם לצלם את הכוס הזאת אחרי שסיימת לשתות את הקפה? או כש... רוני, כאילו? כן. רוני, הרגע סיימתי, הנה זה, הרגע סיימתי, ואתם יכולים לקבל את זה. לא, אבל מה שאני רוצה להגיד זה ש... זה שמרתי את הקפה הזה עד עכשיו, גמרתם לדבר עליו, הרגע סיימתי אותו. תנסו לספר לנו סיפורים יותר מורכבים, לא להסתפק רק בפריים יפה של כוס מלאה, אלא סיפור יותר מורכב קצת של... יש כל מיני שלבים לשתיית הקפה. ו... זה גם, אנחנו רואים שלדוד יש מכונת אספרסו בבית, כמו שיש לאילנה, אותו דגם. עכשיו, מה שאני רוצה כאילו להגיד זה שאנחנו עושים מבצע, ואנחנו עושים הרשמה של כמה אנשים רוצים את המכונה הזאת, ואנחנו נעשה תמונה מרוכזת. מה שאפשר להגיד, מי שרוצה להתייחס לתמונה? אני רוצה להתייחס, כן. אני רואה בקוס שלושה שכבות כל כך יפה, בהיר, כהה ולבן, מה שאפשר להגיד זה שהצבעוניות של התמונה מאוד יפה. נכון. הצבעוניות, דווקא זה שאין כאן הרבה צבעים, והצבע של המכונה, והצבע של השולחן, והצבע של הכוס משתלבים, אז זה יוצר תמונה פסטלית מאוד מאוד יפה. מאוד נקי. זה הקסם של התמונה, של המכונה. דוד, איך עשית שלושה שכבות ככה כל כך יפה? זה הקסם של המכונה. אמי, את חייבת לקנות מכונה כזאת, זה רק המכונה הזאת יכולה לעשות כאלה. עכשיו, דוד, תשלח להם מייל, יחד עם המייל שאתה שולח על האופן קאמרה, תשלח מייל על הפעלת מכונה. בחולת קפה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד זה שגם כאן אנחנו רואים שהצילום דומה מאוד לצילום שראינו, כוס מלאה, מצולמת יפה, עם רקע יפה, עם צבעוניות יפה, ואנחנו רואים, אבל בגדול אותו סיפור חוזר על עצמו. אין לנו איזו וריאציה חדשה יותר של ההתייחסות, לשתייה.
ומה שאני אומר זה שאנחנו רואים שדוד לא מרשה לעצמו להשתולל, כמו שברוריה מרשה לעצמה להשתולל. זה לא שאני אומר לך לשים לימון על הכוס קפה, דוד, דוד. לא לימון. לא, לא, גמרנו, הבנתי, פעם הבאה אני שם תרמומטר וזהו. כן. דוד, אם היית לוקח קסם, יכולת לעשות ציור. חסרה. אוינה. תראו, אני רוצה להגיד משהו. אתה יודע למה התמונות דומות? כי רציתי לשלוח תמונה שבה רואים שכבות כמו שרואים פה. עכשיו בהתחלה זה יצא לי ככה ככה ושלחתי, ואחר כך זה יצא לי ככה ככה ושלחתי, ואתמול בערב זה יצא לי כמו שרואים ככה. כאן, אמרתי אני שולח עוד פעם. אז ככה. תראו, התמונה הזאת מבחינת הפריים שלה היא תמונה מאוד טובה, כאילו, מבחינת הזה. מי הגיבורה של התמונה, כוס הקפה או המכונה שברקע? טוב, בוא נמשיך. הקפה, הקפה. דוד ממש עשה פה תמונה, זה של יפנית. מבחינת... סופר נקייה, סופר מדויקת, סופר... כן, יפנית. כן. אבל תשמעו, נגיד, תראו, התמונה נורא נורא נקייה. אבל נגיד, אם ליד הכוס הזאת היה איזה משהו שקצת מלכלך אותה... אז זה לא יפני. לא, אז... אני זוכר. לא, אז אני הייתי אומר ככה, אפילו לצד של הזה, אולי אם היה איזה משהו, איזה... קצת שמכניס חיים, כאילו... הרי גם אצל האומנות של היפנים, לפעמים זה כל כך נקי, עד שאתה אומר, רגע, רגע, איפה החיים של היפנים? איפה זה? שלחתי משהו דומה עם גרגרי קפה, אבל מספיק ראינו. אוקיי. הנה זה, הנה זה. וגם התמונה עם הגרגרי קפה, תשימו לב, שלושת התמונות של דוד חוזרות על עצמן בצורה, מבחינת מה שהן אומרות, אז בסדר, אז פה יש לו גרגר קפה, כאן יש מכונה וכאן יש זה, אבל בגדול, הסיפור הוא אותו סיפור, אין פריצה של המסגרת הסיפורית מבחינת לתפוס אולי רגע בחיים, או לצאת למקום מופשט בסגנון הזה למשל. נגיד, בואו נהפוך את זה לתמונה נגיד, אוקיי? משהו שמוציא לנו דבר מהקשרו, נגיד, כן? משהו כזה. אנחנו רואים שחשוב שנראה את כל הכוס, חשוב שנראה את קצת מהרקע. הכל נורא נורא נקי, ואין משחק. משחק עם עוד וריאציות של ה... אתה יודע מה? אם הייתי מקבל תמונה רק של הקצף הזה... אין שום מלוכלך. דוד, איזה עין, תראה. עכשיו, מה שקורה בקלוז-אפים, זה בדיוק הקטע הזה. קלוז-אפים זה הרי הזווית הקלאסית להוציא דבר מהקשרו. טוב, הייתי בוחר באמבט קצף כזה. ברוריה הייתה בטח מכניסה איזה ברווזון לתוך הבריכה הזאת, נכון? ברוריה, ברווזון פלסטיק. מי רצה להגיד משהו? רוני, אני. כן, רבקה. דווקא רציתי לומר שהכוס, גם זאת וגם הקודמת, ממש עושה חשק לשתות את הקפה. נכון מאוד. דרך אגב, התמונה הזאת היא יותר תמונה טובה מהתמונה הראשונה עם הכיסא. נכון, יש כאן מבחינת המסגור של השולחן ושל הרקע, אז כאן הכוס מאוד בולטת. בפירוש, תראו, מה אני אגיד לכם, אם הייתי רואה את התמונה הזאת בז'ורנל, אז אני הייתי אומר, נגיד, ז'ורנל של בית מלון, או של איזה חנות קפה, או של זה, אז באמת, כמו שרבקה אומרת, אז הוא שם כאן את הקפה, את הפולי קפה. חסרה כפית אמנם, אבל כפית אפשר להוסיף. יש פה קווים גיאומטריים, ויש פה רקע מטושטש. כן, וגם הגוונים של הקפה הם יפים. טוב, בוא נמשיך. יש כתם על הקצף, זה שלי. טוב, של יעל. מי שרוצה להתייחס? אני רוצה. כן, רבקה. אני חושבת שהתמונה יפה, אבל הייתי מעמידה את הקנקן לכיוון הכוס. שהכוס לא תהיה מאחורנית, אלא ש...
הכוס תהיה, כאילו הקנקן יהיה מצד ימין והכוס מצד שמאל. אוקיי, אוקיי. מישהו עוד רוצה להתייחס? אני רוצה להתייחס. בצד ימין יש את הסיר, לא היה נחוץ לסיר הזה. נכון. מספיק את הקומקום והכוס, ועוד משהו שמאחורי הקומקום, עוד משהו בולט. היה צריך לנקות את הרקע ולציין את זה. נכון. אוקיי, מישהו עוד רוצה להתייחס? מה שקורה בתוך הקנקן מאוד מעניין, לא ברור לי מה זה. זה הקנקן רותח, וזה מהקנקנים זה הקנקנים האלה שיש להם תאורה פנימית, חלחלה כזאת, וזה מאיר את הבועות של הרתיחה. מישהו רוצה להתייחס עוד? טוב, אני אגיד ככה. התמונה הזאת היא תמונה, קודם כל יעל התכופפה וצילמה אותה מאוד מאוד מקרוב, שזה יפה. היא תמונה מאוד מאוד סטנדרטית של רתיחה, של קומקום, של ספל, של טיון, בן אדם שהולך עוד מעט לשתות את התה שלו. הרקע הוא רקע רגיל של מטבח, היא לא שיחקה כל כך עם הרקע, זה לא כל כך מפריע לי בגלל שהיא מאוד התקרבה אל המיחם והכוס. זאת אומרת, נגיד, אצל אהובה היה עציץ עם רקפת כזה גדול, כמעט השתלט על התמונה. כאן גם הסיר מצד ימין הוא די out of focus, מאחור, זה אביזרים של, של, של החיים, זה אביזרים של מטבח. היא מאוד התגרבה אבל אל הגיבורים של התמונה, הגיבורים שזה המרחם והקוס, מהבחינה הזאת היא זה. אבל התמונה הזאת היא תמונה, היא תמונה טובה, אין לי, כאילו אין הרבה מה להגיד עליה, אין איזה משהו שאתה יודע שאתה, שבולט במיוחד לעין בתמונה, או איזה זווית ראייה מיוחדת, או איזה... מה שבולט זה דווקא הצבעוניות של הכוס, שזה מאוד יפה. כן, זה פורצלן, כוס פורצלן יפה, ותי צמחים, ו... לא, יעל, את רוצה להגיד משהו? כן, שניסיתי, אני לא הצלחתי, אמרתי לך עם העדים, אז החלטתי לצלות את הקומקום שהוא רותח. אוקיי, בסדר. אפשר גם להגיד שנופל אור יפה מהחלון, יש תאורה טובה מהחלון על המיחם ועל הכוס. אנחנו רואים גם את החלון משתקף קצת במיחם, והתאורת יום הזאת היא תאורה טובה, אנחנו אוהבים אותה. טוב, אני ממשיך. דרך אגב, טוב, אוקיי. זאת היא תמונה של יעל שמאוד אהבתי. מה מתבשל בסיר? אני שלחתי לך גם את מה שמתבשל בסיר. זה יכול להיות שתכף נראה את זה. כן. טוב, מי שרוצה להתייחס? אני פשוט סגרתי עם המכסה זכוכית. כן, כן. מי שרוצה להתייחס? לראות את העדים, את הבועות מים של המכסה, ובאמת בהתחלה לא הבנתי מה זה. אוקיי. אז זה באמת דוגמה לא רעה בכלל של הוצאת דבר מהקשרו. אנחנו מבינים, בקטע מסוים, אנחנו מבינים שזה מכסה, ואנחנו מבינים שמה שיוצר את הדוגמה על המכסה, אלה עדי מים שמתאבים והופכים לטיפות. אנחנו מבינים שהמכסה הזה כנראה מכסה משהו חם שרותח ומעלה עדים, אבל יחד עם זה אנחנו מבינים גם שהצלם ראה ברגישות את הדוגמה היפה, ומה שחשוב כאן זה בעצם הציור המופשט שנוצר על המכסה. זה מה שהצלם רצה להראות לנו. נכון, וזה יפה, כי זה העין של הצלם. זה דבר שלכולנו יש מכסים בבית, כמה אנחנו שמים לב לדוגמאות היפהפיות שעדים לפעמים יוצרים על מכסים מבפנים. עכשיו, התאורה למעלה דולקת בצורה די חזקה, תאורה של המטבח, וזה יוצר... אבל יש שם למעלה מנורות וכל כן, כן, והתאורה הזאת, הזאת שמפלת על המכסה, מבליטה את הטיפות של העדים, את הטיפות של המים. מי שרוצה להתייחס, זו תמונה מופשטת מאוד יפה, כאילו, במובן. תמונה מעניינת. כן. הדוגמה שהעדים יוצר, הטיפות מים יוצרות היא דוגמה מקסימה. זה כאילו נותן לזה את האלמנט של הציור המופשט ממש. טוב, אנחנו ממשיכים. וזה וידאו.
זה וידאו שלך, יעל? של מי הוידאו? לא, לא, שלי, עוד תמונה הייתה. אז לא, אז כנראה סיימנו איתך, יעל. היה לי עוד אחת, אבל... את שלחת לי כמה? שלוש, כמו ש... הבנתי, תגידי. עם מה שמתבשל במה... הבנתי, אז את מה שמתבשל בסיר אין לנו כמובן. זה מעניין. איך שזה נפל לי. של מי זה הדבר הזה? יעל, אני מתנצל. זה לא שלי, טוב, טוב. אתה תתנצל, אין דבר. טוב, מה זה הדבר הזה? מי זה? אוקיי, זה... של מי זה? אחרי יעל. קרמלה, קרמלה. אה, קרמלה. קרמלה, את איתנו? איזה יפה, יש לו פרצוף לקומקום הזה. כן. ספר, כנראה ספר. איך הוא ככה פרצוף, יש לו? כן. מעניין. ספר. זה נחמד, וגם פתאום רואים פרצוף. טוב, אוקיי. מישהו רוצה להתייחס לשוט וידאו? הרעיון יפה, אבל היציבות פה מזעזעת. כן, קרמלה, באמת קשה לה מאוד מאוד להחזיק, כנראה, לא יודע, יכול להיות שבטלפון שלה לא מופעל הקטע שלה מייצב תמונה. מישהו עוד רוצה להתייחס? טוב. קצת להוציא דבר מהקשרו, זה מאוד מאוד מקרוב. אני חושב שכאילו לגבי המילוי של הספל, אני חושב שהמילוי של הספל היה צריך לערוך לאורך כל תנועת המצלמה. אנחנו רואים שכשהיא מתחילה לרדת למטה, אז כבר הספל מלא, ועכשיו זה מפסיק, ואז היא יורדת למטה, ואני חושב שהצליל והמילוי היה צריך להיות לאורך כל השוט. זאת אומרת, היה צריך כאילו לצלם... זה אפשר להשלים בעריכה. את כל התנועה, כאילו... לדעתי, היא הייתה צריכה לצלם כשהסאונד של המילוי מלווה את כל תנועת המצלמה. כאילו, כאן כבר אין זרימה. אני חושב שהזרימה הייתה צריכה ללוות גם את כל תנועת המצלמה. זה היה מוסיף הרבה. האדום של העיניים משתלב יפה באדום של ה... של ה... כן, אין מה להגיד, הספל הזה הוא מעניין. הספל הזה הוא מעניין. יכול להיות שהייתי מסיים את זה גם עם איזה יד שנכנסת ומוציאה את הספל. תגיד, המצלמה נשארת סטטית, יד נכנסת, אבל היא לא יכולה לבד לעשות את זה. זה כבר היה מפחיד. זה נהדר. זה תמונה בפני עצמה יפה. נכון, חבל שהיא לא... לדעתי האובייקט הזה היה שווה את כל התרגיל. זאת אומרת, גם עם את הצילומים הסטטיים וגם את הוידאו, ואז היינו יכולים לראות... מה נכון לעשות. אתם רוצים מהקשרו לצלם רק את זה. טוב, זאת היא גם תמונה של קרמלה. מי שרוצה להתייחס לתמונה? אני אוהבת את זה, התחתית. מי שמפעיל את הרדיו שלו בקולי קולות. ושם יש כדורי סוכרזית, מה זה שם? לא, זה ברק של המנורות של התקרה. זאת אומרת, מה שקורה כאן זה שיש פוקוס על ה... על הפינג'אן, אבל אין פוקוס על הכוס והצלחת, ואז יפה. הברק של המנורות מלמעלה קצת יוצא מטושטש, העלים של הצלחת יוצאים קצת מטושטשים, אין כאן עומק שדה גדול. הפוקוס הוא על הבועות של הקפה, הבועות של הקפה הם בפוקוס. מישהו רוצה להגיד משהו על התמונה? אני דווקא אוהבת את זה שהיא עומדת על הצלחת הזאת, זה נותן איזושהי... כן. אני אהבתי את התמונה הזאת, אני גם חושב שהיא בחרה הרקע מאוד טוב. הרקע הבז'י הזה מאוד מתאים לקוס ולזה, הרקע מאוד מתאים, מאוד מבליט את הצלחת, ועדיין אין השתוללות עם צבעים, זה גוונים של חומים, לבן וירוק, אין יותר מדי השתוללות. אנחנו גם רואים שקרמלה יודעת להכין קפה, כי זה קפה שאני מריח את הריח שלו, מה שנקרא. כי זה שחור, כמו ששחור צריך להיות. ויש כאן קטע מבחינת רגע בחיים, אז כן יש כאן תפיסה של רגע בזמן. אבל זה בכל זאת מתוכנן, זה יפה. כן, זה מתוכנן.
אבל מרגישים את החיים, מרגישים שמישהו שם הולך לשתות קפה. זה לא מבוים במיוחד בשביל מצלמה. הקנקן נשען על הכוס? רגע, כמה אנשים מדברים? מי זה היה שם? אתי אריאלי, את רצית להגיד משהו? אני נהנית מהזרימה. אה, אוקיי, אוקיי. יש פה קצת. אמי, מה רצית להגיד? מה זה, הקנקן נשען על הכוס? לא, זה פשוט היא מצלמת מזווית גבוהה. הקנקן מסתיר קצת את הכוס. אבל היא שופכת ממנו, כאילו... היא מוזגת, כן, היא מוזגת ומצלמת באותו זמן, וזה די קשה גם לעשות פריים יפה וגם למזוג באותו זמן. צריך באמת לדייק מאוד בפעולה הזאת. טוב, אני ממשיך, זה פריים מאוד יפה. זה גם פריים של קרמלה. מה אתם רוצים להגיד על הפריים הזה? זה חמוד. זה פריים מדליק. היא לקחה את הרימת הספלים, שמה ספל בתוך ספל, כל ספל יש לו אופי אחר, כן? בן אדם אחר, אחד שיקור, אחד כועס, אחד מחייך, אחד, זה מאוד יפה. גם הגוונים, עכשיו היא בחרה רקע מאוד מאוד מעניין, שמאוד מבליט את הרימת הספלים הזאת, וזה אחלה צילום, אני מאוד אהבתי את הצילום הזה, זה צילום עם הרבה הומור. מי שרוצה להתייחס? טוב, אני ממשיך. מאוד יפה, אני ממשיך. ומי זה? אמי, תחבי את המיקרופון שלך. זאת תמונה של קרמלה שמאוד מאוד אהבתי אותה. רואים כאן את האצבעות, רואים, יש את המיחם הזה שקודם ראינו אותו, והיא שופכת קפה לתוך המיחם הזה. אבל מה שאהבתי כאן הכי הרבה, אתם יודעים מה זה? זה אהבתי את הקטע שרואים ממש את הקפה נשפח, והגרגירים של הקפה שנופלים, הם מטושטשים בגלל המהירות של הנפילה שלהם. ואז זה כאילו ממש היא מקפיאה את הזמן, ממש הטשטוש הזה נותן תחושה מאוד חזקה של הזמן. מישהו רוצה להגיד משהו? זה זרימה. מה? זרימה. זה הגרגרים האלה שנופלים, אני מאוד אהבתי את הטשטוש שלהם. זה זרימה של מים. נכון, אבל זה בגלל הנפילה שלהם. כן. ותדעו לכם שצלמים מיומנים מאוד מאוד מחפשים את האפקט הזה, של הקפאת הזמן, הקפאת רגע בזמן. זה צריך לתת למישהו לשפוך את ה... קפה ואז לצלם, כי לבד אי אפשר. אבל הנה, היא עשתה את זה. לבד? מצד ימין זה היד שלה. היא גם, היא גם שמה את הקפה והיא גם מצלמת עם היד השנייה. וואו, זה לא קל. לא, זה לא קל, אבל היא עשתה את זה מאוד יפה. עכשיו, המכונה האדומה עם הרקע, עם הפייה, עם החלק השחור שלה, מאוד מבליטים את, את הכפית והקפה. שבלתה מאוד יפה לכפית והקפה. אבל אני בעיקר אהבתי את הקטע הזה שהיא ממש תפסה את הרגע שהיא שופכת את הגרגרים. והיא תפסה איזה מודיף. מי שרוצה להגיד משהו? אני מניחה שעשתה כמה פעמים עד שהיא תפסה. נכון, אני מתאר לעצמי שהיא בטח בחרה את הפריים הטוב של התמונה הזאת. תמונה נהדרת. כן. אני ממשיך. צילמה מאוד מקרוב, דרך אגב, היא מאוד התקרבה. זה מרק של... זה המרק של קרמלה. לא, זה מלכה לדעתי. זה וידאו של מלכה, לדעתי. כן, זה וידאו של מלכה. תראו, התרגיל, כאילו, אני אמרתי עדים, ואנשים כבר לקחו את, כאילו, התרגיל הוא לצלם עדים. אני התכוונתי שזה יהיה שתייה חמה, אבל לא נורא, נגיד שמרק זה גם שתייה חמה, נכון? אז יש לנו כאן את המרק של מלכה עם העדים. אני לא יודע, אני לדעתי לא מצאתי איזה משהו מיוחד בשוט הזה שעניין אותי. מישהו רוצה להתייחס אליו? טוב, אני ממשיך. זאת תמונה של מלכה. מישהו רוצה להתייחס לתמונה? הלו, יש אנשים? כן.
כן, אבל אני חושבת שכבר ראינו... תמונות דומות לזאת, נכון? יש כאן, זו תמונה של מלכה, יש כאן תמונה טובה, אני, גם מבחינת התאורה, אני חושב אבל ש... אנחנו רואים שמצד שמאל יש לה שטח מת על השולחן, לעומת זאת מצד ימין היא חותכת את הידית של הפינג'אן ואת הידית של המגש, ואני תוהה ביני לבין עצמי אם אי אפשר היה על חשבון השטח המת להכניס לנו גם את הידיות. אני חושב שמצד ימין התמונה חתוכה לא כל כך יפה. היא חתוכה לא יפה, כי הנטייה שלנו היא להכניס דברים למרכז. ואני אמרתי כבר שזה בסדר גמור אם הדברים לא יהיו לגמרי לגמרי במרכז. התמונה היא תמונה טובה. מי שרוצה להגיד משהו, אני עובר. וזה המרק של מלכה. מרק קובה. מלכה עשתה מרק קובה. וכשהסגר ייגמר, אז אנחנו כולנו מוזמנים אל מלכה לאכול מרק קובה. מישהו רוצה להגיד משהו? כן, חצי החול וזה יפה. כן, זה חצי החול, זה יפה. חסרה לי כף. אם רוצים להכניס עוד חיים קצת, אז תכניסי את הכף, שנראה. דבר נוסף, גם כאן אני תוהה ביני לבין עצמי, אם אי אפשר היה על חשבון השטח המת שבתחתית להכניס את ה... חלק העליון של הקערה. לחתוך את זה, היא חתכה. כן, היא חתכה, ואני חושב שאם היא הייתה קצת מתה את המצלמה כלפי מעלה, או באה קצת יותר מלמעלה, אז היא הייתה יכולה להכניס את כל הכלי לפריים. יש לה שטח... לא, הייתה צריכה להתרחק קצת, כי הצל, הצל הוא חשוב. אני לא יודע אם הצל חשוב כאן, לא יודע, לדעתי, יכול להיות. בכל אופן, יש כאן צבעוניות יפה בתמונה, תמונה מגרה, ואנחנו רוצים גם לאכול מרק עם מלכה. טוב, זאתי התמונה של מלכה שהכי אהבתי אותה. אני לא יודע איפה היא צילמה את זה, אבל אני מה זה אהבתי את האיש הזה שהכוס הענקית מכסה לו את כל הפרצוף. זו תמונה עם המון הומור, זו תמונה נורא מצחיקה. אהבת? כן. אני כאן. תחבק אותי. מישהו רוצה להתייחס? כבר אמרת את הכל. אמרתי הכל, לא נשאר יותר, נכון? יפה, יפה. התמונה הענקית הזאת היא עם הכוס, זה בטח מאחד מטולי חוץ לארץ שלה, אבל יש סימטריה מאוד מאוד יפה. תראו את מה שבולט מעל הכוס הזה, המשקפיים. עם הגבות. בולטות משני הצדדים של הכוס בצורה סימטרית מאוד, והכובע הזה גם מוסיף לסימטריה. והצבעוניות של התמונה, שהיא צבעוניות גם כן, על הקטע שלה בין האפור לבן חום, זה גם צבעוניות מאוד נעימה לעין. אני חושבת שהכובע מוסיף את כל המעניין בתמונה. את הקטע הסימטרי, הכובע מוסיף סימטרי על התמונה. כן. והספל הזה, וזה, זה תמונה, זה המקסימה של בן אדם שותה. עכשיו, אני חושב שכאילו, גם כאן אנחנו רואים שהחלק התחתון של הכוס חתוך, אני חושב שהיה אפשר אולי למצוא זווית, ומצד ימין יש קצת שטח מת, אז גם כאן הייתי קצת, נגיד, מצלם יותר מהיד, וגם מנסה לראות... היא הייתה מתחילה לחפש זוויות, היא הייתה מאבדת את האיש. היא הייתה מפספסת, יכול להיות, יכול להיות. תמונה של... תפסה על הרגע. כך נורא שהספל חתוך? מה? זה נורא שהספל חתוך? רחל רוקח, זה לא סתם נורא. יש אנשים שמשלמים על זה בשנים ארוכות בבית הכלא. לא, אבל אני תגיד לא מפריע, בגלל זה שאלתי. לך זה לא מפריע? אני אומרת שזה אי אפשר. לא, בסדר, רק רגע, מפריע או לא מפריע, מותר לנו, כאילו, שיהיה לנו... גם המילים על הספל, זה הכל... טוב, זה של מי? זה וידאו, בואו נראה את הוידאו. בווידאו של, גם של, של מלכה, לא יודע שזה הווידאו הזה. טוב, זה הווידאו. מי שרוצה להגיד משהו על הווידאו? אני חושב שזה וידאו של מרים, יכול להיות? נכון. כל הכבוד שאתה מסופר. זה וידאו טוב, רק אמרנו שווידאו לא מצלמים בזווית הזאת, אלא וידאו מצלמים לרוחב. אבל גם אמרת שיש דברים שאפשר לעשות באורך, כי כאן ברוחב לא הייתי
תופסת את שתי הפעולות, גם הכוס וגם המזיגה. את לבד עשית את זה, מרים? כן. גם וגם, כל הכבוד. גם וגם. טוב, יש כאן צבעוניות טובה, הפריים הוא פריים יפה. יש כאן את האלמנט של החיים, שבדיוק נמזג התה, וזה דבר נחמד. והזווית הגבוהה היא נכונה. והקולות. את המפית הזאת שנותנת מסגרת נחמדה לקוס, מפית הקש הזאת בחלק התחתון, ויש כאן תאורה טובה של אור יום, או תאורה כחלחלה שתורמת. הרקע הכהה של השיש מבליט את הקוס, וזה פריים טוב. הלאה. מרים, את שולחת רק וידאוים. אנחנו אמרנו וידאו אחד ושלוש תנות סטיל, אבל לא חשוב. בואו נמשיך. לא היה כאן טעם לסטיל. לא. הפעולה חשובה. אוקיי. זה פריים יפתי הפריים של הידוע. רק אחרי הצהריים הבת שלי תבוא. בסדר? תודה רבה לך. תודה. רחל רוקה, למי אמרת תודה? סליחה, אני מבקשת סליחה. למה אף אחד לא מבקש, לא אומר לי תודה, אני לא יודע. טוב, מישהו רוצה להגיד משהו? האורך כאן אני מפספס את אבל זה יפה. שצילום אורך, זה היה צריך להיות רוחב. זה היה צריך להיות רוחב, נכון. זה היה צריך להיות רוחב, הפריים יפה, הקפה השחור הזה הוא קפה שחור כמו ששחור צריך להיות. היד מערבבת, ומרים מצלמת את הכל לבדה, שזה כל אתגר... הכבוד, מרים. אתגר לא פשוט. אני גם אוהב את הצליל. הצליל כאן, הסאונד הוא סאונד משמעותי. הסאונד של ה... מרים, את שותה כזה שחור? תכף תראי, יש גם חלף. אבל כשאני עושה לבד, לא יכולתי בו מרים, זמנית. מרים, אל תשלי את עצמך שאנחנו הולכים לראות את כל מה ששלחת לי. כי אחרת אנחנו נצטרך להיות כאן עד הערב. אבל מה שאני רוצה לראות... עד הערב נהיה עד שהגעת okay. למרים. טוב, עכשיו זאת התמונה האחרונה של מרים, בואו נראה אותה. זה מקולקל. זה שעשית קלה מוסף זה כבר. רגע, מה מקולקל? לא הבנתי. לא, אני קוראת. חשבתי שוטה שחור שחור. לא, הבנתי. לא, אני אהבתי את השוט הזה, אני אגיד לכם למה אהבתי את השוט הזה. יש את הקטע של הרעידה בהתחלה, אז נגיד בעריכה אנחנו נחתוך את הרעידה בהתחלה, וכאן יש דבר נורא יפה. הקוס הזאת, יש לה כמה שכבות, יש לה שכבה קהה ושכבה בהירה, וכשהיא מערבבת, אז יש אלמנט צבעוני מאוד מאוד יפה, שהקהה מתערבב עם הבהיר, וזה יוצר קומפוזיציה יפה. תראו את הגרגרים מתפשטים בתוך הקוס. אהבתי את זה. וגם זה, זאתי הפעולה הכי דרמטית בהכנת הקפה. עכשיו, ואנחנו רואים שמרים עושה את זה מאוד מאוד יפה. כמובן שהתמונה לאורך, אנחנו לא נשכנע את מרים, מרים כבר תמצא את הסיבות למה אי אפשר לרוחב, אבל בגדול יש כאן את האפקט הזה עם הדפיקות והסאונדים מאוד מאוד יפה. אני יכולה רגע להגיד משהו? אתה צודק שצריך רוחב, אבל לפעמים, הנה, כמו פה, הקוס היא ממש בולטת מאוד כשהיא זה לאורך. אוקיי. אמי, גם את דופקת על הקוס ככה אחרי המזיגה? זה לא, אבל זה יפה שהיא עושה את זה. אבל נכון, למרים יש ממש, היא פיתחה סגנון אישי. זה לא פשוט. לא, זה כולם עושים ככה, לא? לנקות את כפית, אבל כן. כל אחד יש לו את הקצב שלו יעל, ואת צריכה לשמוע את המוזיקה, את צריכה לשמוע את המוזיקה. טוב, אחלה, מרים, אני אהבתי כאן את הקטע הזה. יש כאן קטע של באמת רגע בחיים כזה, מאוד מאוד כזה. המזיגה, הדפיקה בקצה, זה טקס מה שנקרא, לפי כל כללי הטקס. טוב, אנחנו... זה עלה עוד מההורים כל הטקס. מה יש לנו כאן? בואו נראה. אני חושבת שדווקא התמונה האחרונה מביאה את כל העבודה. מה היא עושה? התמונה האחרונה עם הקפה נו. מביאה את כל הטקס. מביאה את כל הטקס, בעיקר הדפיקה הזאת על הזה. אני שאלתי אם זאת קיבלת מההורים שלך את הצורה הזאת של ה...
לא, היא לא קיבלתי מההורים שלך. וגם ההורים שלך עשו את אותו דבר. לא, לא חושב, לא, לא, לא זוכרת. מרים, את לא צריכה לענות לה בכזאת רצינות. מה שאני רוצה להגיד, זה מאוד ברור שהדברים האלה עוברים בתורשה. בוודאי. זה עובר בגנים, זה עובר בגנים. עכשיו, זאת, זה וידאו של אליזה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד זה, שבשוטים האלה של בית קפה, יש לנו שני שוטים כאלה, גם רבקה צילמה כזה דבר, דבר דומה. אני לא מצאתי שום דבר מיוחד בשוטים האלה, אבל אם אתם תגידו שאתם כן חושבים ש... בסדר. יש לי לשים קפה בבית. את מצלמת. והוא לא יודע שמצלמים אותו. והוא נבהל מזה, וזה השוט, אני לא מוצא כאן איזה משהו מעניין במיוחד מבחינת טקס הכנת הקפה. מישהו רוצה כאילו להגיד משהו? זה וידאו של אליזה. או, זה נהדר. עכשיו, זאת היא תמונה של משה. מה את אוהבת כאן, יעל? החיוך שלו הנאה שלו מהשתייה. אוקיי. ויש בו איזשהו משהו מורי. אני רוצה להגיד לכם. רגע. רואים את התמונה אז מחייכים, רוני. אוקיי. מבוים, אבל זה יפה, יצא יפה. אליזה, את רוצה... כן, אליזה. משה הולך יום-יום למרכז, במיוחד לשתות קפה. אילולי הקפה, הוא לא היה יורד, הוא היה נשאר בבית כל הזמן. תגידי, אליזה, כן. כמה תמונות של משה צילמת? הרבה. צילמת הרבה ו... הוא לא מחייך. חתכת את הראש, כן. אוקיי, בסדר. טוב, בואו נמשיך. יפה. זאת גם תמונה של אליזה, את התמונה הזאת אהבתי. תראה, יש כאן... אליזה, אלה הידיים שלך? לא, שלה בבית קפה. אוקיי, תראו איזה יופי, מה שקרה זה שהיא צילמה, היא צילמה את זה, מה שהעין שלה תפסה זה את הידיים עם הלק המוקפד בתוך בית הקפה. זאת האישה שעובדת שם ועושה קפה? כן, זה מאחורי הדוכן. והיא תפסה את הידיים עם הלק האדום הבוהק הזה, וזה יצא מאוד יפה עם הגוונים של הירוק, הצבעים מנוגדים, והיא הקפיאה איזה רגע של ההגשה, ויש משהו, היד הזאת שתקועה עם הלק הזה, וברקע היד שתופסת כוס. אני מאוד אהבתי את הקלוז-אפ הזה. זה... אליזה, זה בבית, מרום נווה, בית קפה? מרום נווה אצל יניב. אצל מי? יניב. יניב. אצל יניב, העובדת של יניב משתמשת בלק כזה, אמי. זאת תמונה דרמטית, יש משהו מאוד מאוד דרמטי בידיים האלה ובעובד, לא יודע. טוב, מי שעוד רוצה להגיד משהו? אוקיי. הכוס נראית קצת מסכנה על ידה. תראה, לדעתי יש פה עין של צלם אבל, כאילו, עין של מישהו ש... לא, אני מתכוונת לטוב שהכוס כאילו תופסת אותה יד. אוקיי, אני ממשיך. וזאת היא ציפי, לדעתי. בואו נראה את הסרט של ציפי. ציפי, את איתנו? טוב. זה וידאו של ציפי. מישהו רוצה להתייחס לוידאו של ציפי? או, זה רותח, אמרה. לכל. רואים את הכל בבינות. אני חייב כאילו להגיד לכם שהצילום של ציפי הוא צילום לא רע, אבל אני חייב להגיד לכם שיש משהו שלא גירה אותי במראה כזה כל כך. נכון, הקצף. כאילו, יש לו המון קצף, ואני אמרתי, אני לא רוצה לאכול את המראה כזה. אף אחד לא יכריח אותי לאכול את המראה כזה. זאת אומרת, אם אני משווה אותו למרק של קרמלה, יכול להיות שזה המרק הכי טעים בעולם. מבחינה ויזואלית, הוא לא כל כך עשה חשק לאכול אותו, לפחות לא לי. מי שרוצה להתייחס? אני לא חושבת שזה... מה? אני לא חושבת שאתה צודק, מה? לא, זה לא קטע של צודק, אני אמרתי לך מה... לא, אני לא מרגישה ככה בגלל זה. בסדר, מותר לך להרגיש מה שאת רוצה, אני רק לא רוצה שנתחיל להתווכח על מה שאנחנו מרגישים. לא, זה בסדר גמור בתמונה מה שאתה מרגיש. טוב,
טוב, אני לא מדברים על טעמים, מדברים על מה רואים בתמונה. נכון, נכון. אז רואים כאן מרק מתבשל. התמונה היא בסדר, היא תמונה פשוטה, היא לא כל כך עונה לתרגיל, אבל אנחנו אמרנו שגם מרק אפשר להחשיב אותו כשתייה חמה. טוב, אני ממשיך. וזאת היא תמונה של ציפי, או, זאת היא תמונה למשל, שאני חיכיתי שיהיו לנו יותר תמונות מהסוג הזה. ומשום מה רק ציפי הביאה לי תמונה מהסוג הזה. מישהו רוצה להגיד משהו? אני אוהבת את השכבות כאילו של העיגולים. משום מה, כאילו, כולם כשצילמו את המשקט, היו, צילמו אותו בצורה נורא סטנדרטית. מה זאת אומרת? מהצד, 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 תה מהצד, הכל היה מהצד. ואנחנו רואים שציפי אמר, רגע, יש את הזווית ממש מגבוה, ויצרה קומפוזיציה של העיגולים האלה, יצרה קומפוזיציה מאוד מאוד יפה, והיא יצרה קומפוזיציה שהיא שונה מרוב הקומפוזיציות של אלה שצילמו משקעות. הרוב צילמו את המשקעות מהצד. הצבעוניות מאוד יפה, התאורה מאוד יפה, הקומפוזיציה גם, אני חושב שהיא קומפוזיציה מאוד יפה. מי שרוצה כאילו להגיד משהו? הייתה צריכה לסיים את הכוס ואת הכפית. זאת אומרת, מה שאת אומרת זה שאת היית מעדיפה שהכפית לא הייתה... לא. מצד ימין, הכוס והכפית חתוכים. היא לא הייתה צריכה לחתוך את זה כמו שהיא חתכה. אבל זה יפה. גם התמונה המקורית נשברת לי, כמו שהייתה, וגם תמונה חדשה. מי שם הפעיל רדיו פתאום? זה וידאו של ציפי, זה תמונה של ציפי. מי שרוצה להגיד משהו על התמונה הזאת? לא כל כך ברור מה זה. זה לא ברור, זה סוג של כוס, סוג של קנקן. לא, זה כוס. אני לא, לא ברור לי. לא, התמונה היא לא מלאה כאילו. זה כפית בתוך ספל, יש משהו בקומפוזיציה שלא ברור שזה ספל עם כפית, ויש משהו גם מטושטש וגם... רוני. כן. אני חושבת שזה פשוט מדי קרוב. אם מרחיקים את זה קצת, אז היינו רואים את זה... תראו, אם כבר... אנחנו רואים שזה כוס, אבל אם רוצים להוציא דבר מהקשרו, אז כבר להוציא את זה בצורה כזאת שזה יהיה מעניין. זה פשוט השתקפות של ספל על הזכוכית למעלה. טוב, למשל, אני עכשיו נכנסתי מאוד, לקחתי את הכוס והוצאתי דברים מהקשרם, ולדעתי זה יותר מעניין מלנסות, נכון? כאילו, הקטע הזה, הצבעוניות הזאת, יוצרת קומפוזיציה מעניינת, לעומת זה שאיכשהו... זה לא פה ולא שם. טוב, אני ממשיך. זאת היא התמונה, זאת היא תמונה של ציפי, שהיא תמונה... מה אתם אומרים על התמונה הזאת של ציפי? נכון, תמונה יפה. אז הזווית טובה, הצבעוניות יפה גם. נכון. פריים, זה פריים כזה... זה תמונה שאם הייתה מופיעה באיזה פרסומת, זה יפה. כן, כן, זה תמונה יפה. הכפיות המיוחדות האלה, יש לה כפיות מיוחדות כאלה, וזה... והאדום באמצע... הקוס מצד ימין יש בה מים, הקוס מצד שמאל יש בה משקה ורדרד, תה. במיחם יש תה גם כן שהגוון שלו מוסיף הרבה. התחתית של המיחם, יש בה את האלמנט הגיאומטרי, מאוד יפה. התחתיות של העץ, יש להם את הפסים של העץ, שגם מכניסים אלמנטים גיאומטריים, והרקע מאוד שקט, והרקע השקט הזה, היא סדרה איזה על רקע מאוד שקט, והרקע השקט הזה מאוד מוסיף. אני לא בטוחה שזה רקע שקט, רוני, לבן הזה בוהק. אני חושבת שהבז' הוא שקט, הלבן בוהק. הלבן הזה הוא לא לבן בוהק, הוא יותר... טוב, לא חושב, לא נתווכח. לא, אבל זה יפה. אוקיי, בוא נמשיך. זה יפה מאוד. וכאן יש וידאו של רבקה, ואני מצאתי את הוידאו הזה בתור סתמי קצת, אבל נראה מה אתם... מנה בייקרי?
רבקה מצלמת את זה מעבר לזכוכית, והיא משתקפת. אני אוהבת פה, עבודה סטנדרטית, כאילו, הכנת קפה. אוקיי, עכשיו, מי שרוצה להתייחס לוידאו? בעיניי תמונה טובה. הוידאו טוב, הוא ממש... תראה, הוידאו עושה את העבודה שלו, אין בו איזה משהו מבחינת זוויות, או משהו מבחינת עניין שאפשר להגיד עליו. זה די דומה לוידאו שאליזה צילמה, של מכונת הקפה בבית הקפה. כי אנחנו רגילים לראות מכונות קפה, אבל מצולם טוב. בתוך כתבה היה אפשר להכניס איזה שוט קצר כזה בעיניים, אם אנשים נמצאים בתוך בית קפה, השוט הזה הוא לא שוט רע, מבחינת זוויות צילום ואיזה משהו מיוחד, מבחינת זווית צילום או קלוז-אפ או איזה... אלמנט מיוחד בשוט, אז אין פה, אבל גם לדעתי לא הייתה יכולה להתקרב, הוא עובד שם, היא לא יכולה לצלם. אני לא אהבתי את הסוף, שזה נראה שזה תצוגה, הצגה. שזה הצגה למציא. כן, אבל כל הזה נראה טוב. רבקה, את רוצה להגיד משהו? לא במיוחד, אני ביקשתי ממנה ברצון עשה את זה, וחשבתי שזה... להראות את התהליך, איך עושים קפה. כן, זה בדיוק מה שאני אומר. את רצית להראות לנו את התהליך של איך עושים קפה, ולדעתי זה לא מספיק מעניין לראות את התהליך של איך עושים קפה, כי אנחנו מכירים את התהליך של איך עושים קפה. זאת אומרת, אני אגיד לך מה, תראי, למשל, אם את מסתכלת על התמונה הזאת, מעל מכונת האספרסו, יש מגדלים על מגדלים על מגדלים של כוסות. אם היית לוקחת פריים סטטי ומצלמת רק את מגדלי הכוסות האלה מקרוב, זה היה יוצא פריים מאוד מאוד יפה. זאת אומרת, כאילו בתוך כל המכלול הזה, אפשר לפרק את זה בצורה כזאת, שמבחינה ויזואלית נרגיש עין של צלם, עין של צלם. לא שנלמד את התהליך של הכנת הקפה, אלא שנרגיש את העין של הצלם. אני ממשיך. זה גם רבקה. מי שרוצה להגיד משהו לפריים של רבקה? טוב, אני אגש לשם. הסמובר הזה מקסים. כן, כן. תראו, לדעתי כאן יש קצת בעיית תאורה, לדעתי יש משהו קצת כהה מדי בתמונה. זאת אומרת, יש המון אווירה באביזרים ובזה. עכשיו, אני הייתי בודק אפשרות של לצלם מאות זוויות, זה מצולם מהמידה, זה מצולם פשוט, הצלם עומד ומצלם כלפי מטה. אני חושב שהיה אפשר לבדוק עוד זוויות צילום, ובעיקר זוויות שהאור נופל בצורה יותר טובה, גם על הסמובר וגם על הכוסות. איכשהו משהו עם האור כאן אטום, האור לא נותן לי איזה סוג של ברק שהייתי רוצה שיהיה. רבקה, בן כמה הוא הסמובר? סליחה? בן כמה הוא? מאוד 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 ישן. ישן או עתיק? יעל, 218. היא לא אמרה את הגיל, 218. זה דבר מיוחד כזה, לא... נכון מאוד. יכול להיות שהיה אפשר למצוא עוד זוויות יותר קרובות. יכול להיות שלא היה צריך את הכל. יכול להיות שהיה אפשר להתרכז... רק בסמובר לכוס אחת, ואולי היו איזה... עכשיו, רואים שהאור בא מימין. כן. עכשיו, היא עומדת מהצד. היא עומדת מהצד כי היא מאוד מאוד חשוב לה גם לצלם את ההוגיות. אני חושב שיש כאן את הקטע של לנסות לצלם הרבה דברים, בגלל המאמץ לצלם הרבה דברים, קצת מאבדים... מאבדים פוקוס. כלומר, אם היא הייתה מצלמת מימין את הסמובר עם הברז והכוס, ואפילו בלי ההוגיות, אני מאמין שהיא הייתה מצליחה להגיע לתוצאות יותר טובות, וגם היה צריך לבדוק אפשרות של לצלם, אפילו אם לחתוך קצת את הסמובר, הסמובר הזה הוא ענק. ומהבחינה הזאת, כדי לצלם את כל הסמובר, אתה מאבד. או שלצלם את זה
מימין, מימין כשהאור נופל עליו. טוב, אני רוצה להגיד משהו, רוני, שבאמת היו לי הרבה צילומים עם תאורה שבאה מצד שמאל, אבל פספסתי את הפינה, יש שם בצד שמאל פינה, צילום יותר טוב שלא שלחתי. אוקיי, טוב, בואו נמשיך. עכשיו כאן, אני לא הבנתי את התמונה הזאת, רבקה, אני יכול לשאול אותך משהו, תראי, פינג'ן וגזייה זה ציוד של שדה, זה לא ציוד של בתוך בית. עכשיו בפינג'ן אנחנו לא עושים נס קפה, אנחנו עושים קפה שחור. יש כאן כל מיני אלמנטים בתמונה הזאת שמעוררים את השאלה. הפינג'ן והגזייה וגם הכוסות הלבנות בתחתיות הכבדות שלהם הן מאוד מאוד יפות. נס קפה לא מתחבר לי לזה, לא, נס קפה, וגם זה צריך להיות על ההר, זה צריך להיות בטבע. לא, רוני, אתה טועה. רגע, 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 אני לא רוצה להתווכח, תכף תגידי דעתך, אתה נורא צודק. רגע, יעל, דעתך תהיה שווה כמו הדעה שלי, אני רק אומר מה אני חושב. זה צריך להיות בחוץ, על הגבעה, אולי ליד איזה מדורה, לא מדורה, זה גזייה הרי, צריך להיות ליד איזה אוהל, לא יודע, זה צריך להיות בשטח, גן ציבורי אולי או משהו, כאן זה בתוך בית על מרצפות גזייה, נס קפה, לא מתחבר. נכון, רוני, אני רוצה להגיד לך שאתה כל כך צודק, כי באמת חשבתי על מגרש, ולקחת שקית קפה שחור בצד, ולעשות את זה יותר טבעי, ובסוף לא עשיתי, אבל ממש צודק. אז מותר לי להגיד משהו. כן, יעל, מותר לך. זה לא חשוב מפני שהתמונה היא נהדרת כמו שהיא. זה שאתה מפרק ועושה את זה שייך לטבע, לא לטבע. היא צבעונית, האלמנטים יצאו נהדר, הצלליות יצאו נהדר. ואם אתה לא, והכוסות האלה מקסימות, ואת נס קפה או לא נס קפה, התמונה מצוינת. אני רוצה להגיד משהו. בסדר, יעל, אנחנו לא חייבים להסכים, אבל את טועה במקרה הזה. טוב. רוני, אני רוצה להגיד משהו. אבל, לא, אבל אני אומר את זה בצחוק. מי שרוצה להתייחס עוד לתמונה הזאת? רוני, כשעוברים דירה, אז ככה מתנהגים כשאין חשמל ואין גז. בדיוק, נגמר הגז. זה לא חשוב. רואים... רואים שהרצפה ריקה, זה סימן שאין תנאים. אוקיי, טוב, אני לא יודע, אפשר למצוא לזה הרבה פרשנויות כמו שאנחנו... בעיניי התמונה היפה, הצבעוניות שלה נהדרת. בואו נמשיך. זאת תמונה של רבקה, אני חושב שהתמונה הזאת יש לה המון פוטנציאל, ואיכשהו אני מאוד מאוד מאוכזב מהפריים הזה. הבן אדם מצד שמאל חתוך מאוד לא יפה, מאוד לא יפה. עכשיו, לעומת זאת, אנחנו רואים שמצד ימין יש שטח מת. הרי אפשר היה להכניס אותו לפריים. למה לא הכניסו אותו לפריים? קצת לעשות את המצלמה שמאלה, היו מכניסים את הבן אדם. עכשיו, כאן זה פריים שהיה כדאי לחקור אותו. קודם כל, רבקה, את יצרת קשר עם האנשים האלה, והם שיתפו איתך פעולה. וכי את אומרת, יש לי חברים, ואני עכשיו הולכת כל פעם לזה. אני חושב שמהמפגש הזה, אם הם יצרתי איתם קשר והכל, היה אפשר להביא סדרה של תמונות מדהימה, שלא צריך בכל תמונה לראות את כולם. החבורה של האנשים האלה הם טיפוסים. למשל, היה אפשר לצלם מאיפה שהשניים האלה יושבים, את השלישייה הזאת, יושבת מולם, ורק אותם, ושנראה את העיניים שלהם, את הפנים שלהם. יש המון המון פוטנציאל בדבר הזה, אפילו, אני אתן לכם דוגמה, אפילו נגיד, אני בכוונה הגדלתי את זה, ואני אומר, תביא לי תמונה רק של הידיים של האיש הזה. רק של הידיים של... עם הכוס, עם הכוס. תעלה למעלה, יש כוס כפה. עכשיו, או למשל, רק... כאילו, לפרק את החלל ולהביא לנו את התמונות של האנשים העבודים האלה. הרי שיש לכם. זה... כאילו, הלונג שוט הזה, הוא לא מספיק. הוא לא מספיק גם כי הוא לא מעוצב מספיק טוב,
וגם כי אתה מזהה בתוך הלונגשוט הזה כל כך הרבה פוטנציאלים לא ממושים, והיה אפשר, ואם הם שיתפו איתך פעולה, נגיד אפילו רק האנשים האלה כאן, ככה, קצת יותר מלפנים, קצת יותר מלפנים, לקחת את הבאות, אחד עם השיחה, אחד לוגם, אחד מסתכל, ואת הרי זה פרלמנט, אנחנו ראינו מזה שאת כתבת לנו שזה פרלמנט, ואיכשהו הפרלמנט פה, מבחינת הפוטנציאל, יש הרבה פוטנציאל, והתמונה ששלחת היא תמונה שלא מבטאת את הפוטנציאל. זאת הדעה שלי. תגידו מה שאתם חושבים. הפעם אני חושבת שאתה צודק. רבקה, אני, תגידי לי שאני צודק, רבקה. זה לא רבקה, זאת יעל אמרה. לא, אבל רבקה, זה תמונה של... רבקה תמיד אומרת לי שאני צודק. אבל אני אומר לך, במפגש הראשון, אני הייתי מאוד נבוכה, כי ביקשתי רשות, ובכל זאת, ככה פתאום מול קבוצה כזאת של גברים, אז נעמדתי ולא בדיוק חיפשתי את, את הקלוז-אפ הזה. רבקה, אני חייב להגיד לך שאני לא ידעתי שגברים גורמים לך לפיק ברכיים. אני לא מכיר את הצד הזה שלי. לא רק זה, הם הזמינו אותי עכשיו כל יום שישי בתשע וחצי. אז מה שאני רוצה להגיד לך, אני אתן תרגיל, התרגיל שאני אתן יתאים גם לסיטואציה הזאת, ולפעם הבאה, כל התמונות שאת שולחת לי, זה תמונות מהפרלמנט הזה, אבל את מביאה לי תמונות עם התמונות הנכונות. הם ישתפו איתך פעולה, הם יעשו... הם, את לא, תראי, את אפילו לא צריכה להגיד להם מה לעשות, צריכה להיות איתם, להגיד להם, אני מצלם אתכם לתרגיל, להביא לנו קלוז-אפים, להביא להם, לנו זוויות שונות. עכשיו הם כבר חברים שלך, נכון? נכון, ואני מחויבת, הוא אמר ש... אחרי שתצלמי, יכול להיות אויבים שלך, אז צלמי, צלמי. טוב. רבקה, לפעם הבאה צלמי, אבל את... שנראה עין של צלמת, שנראה זוויות צילום, שנראה איך את חוקרת ויזואלית את הטיפוסים המעניינים האלה. ואת לא תהי נבוכה לפעם הבאה, כי הם כבר מכירים. אבל אני אשלח לך, אני אשלח את זה לאיזה קבוצה? לא, לקבוצה של הצילום. אל תשלחי לי מיליון תמונות. תתייחסי לזה במסגרת של התרגיל שאני אתן, בסדר? טוב. הלאה. של מי זה? שלי. אה, רבקה, רבקה. מי שרוצה להגיד משהו לתמונה? אני לא יודעת, יש פה מישמש, אני לא מבינה. יש כאן צילום בתוך מראה, אתם שמים לב? נכון. והצילום הזה בתוך מראה עושה את זה די מעניין, אני כאן אגדיל קצת, וזה נורא מעניין הקטע הזה של הצילום. אפילו מין אווירה כזאת של המאה ה-19 קצת, רק מה? דווקא הקומקום החשמלי כאן במקרה הזה קצת זר לכל ה... לכל האווירה שיש כאן, אבל... אני בכוונה הופכת כי... אני אומר שזה לא מעניין. אגב, עבודה עם מראה, כמו שרבקה עשתה, זאת עבודה שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, כי זה עושה לנו, מוסיף לנו המון עניין, צילום דרך מראה. ויש כאן תאורה טובה שנופלת על ה... על ה... על הכלים. תמונה מעניינת. אני פחות אוהב. אוקיי, אני ממשיך. זה וידאו של מי? רחל דביר. רחל דביר. רחל דביר, את איתנו? כן, תגידו. אני איתכם. רחל דביר, תגידי, כל הדברים האלה, את מכירה אותם? זה מראה קלפי? מה? זרקתי הכל. רגע, למה? לא מבינה. למה זה? למי זה עשית ככה במנות? תגידי, רחל דביר, מתי התחלת להפעיל בית תמחוי? עכשיו. יש לי בעל, לא? אה, מה, זה הכל לבעלך? בטח, אני לא, אמרתי, כתבתי
עכשיו. אני לא אוכלת כוסברה. את מכירה את כל זה, רחל? מה? את מקפיאה את זה? יעקב, יעקב, את מבשלת לו אוכל לחודש שלם. פעם בחודש את מבשלת לו לכל החודש. מישהו רוצה להתייחס? ראיתם יופי איתו. מישהו רוצה להתייחס? עוד לא הבאתי. מישהו רוצה להתייחס לוידאו? אף אחד לא רוצה להתייחס לוידאו. הצילום היה יפה מאוד. מה? הצילום הוא יפה מאוד. אוקיי. אז יעקב אוהב את הצילום. אני אוהב את הצילום שצילמתי. בסדר גמור. יש כאן פעולה של מזיגה. כן, אני הולך בהתאם ל... מבחינה קולנועית, תשמעי, זה לא ממש עושה חשק לאכול את המרק הזה, אני חייב. יש משהו בצילום הזה שמשדר... משהו מאוד פרטני כזה. קצת, לא יודע. מישהו רוצה כאילו להגיד משהו על הוידאו? לא יודעת מה להגיד. אני גם לא יודע מה להגיד. החלק הכי טוב בוידאו... החלק הראשון שהיא מוזגת. החלק הכי טוב בוידאו זה דווקא הרקע, הפרסימונים עם הבננות. זה החלק הכי טוב. יש את הקטע, תראו, המזיגה מצולמת טוב. המזיגה מצולמת טוב. יש אור טוב שנכנס מהחלון. אנחנו מאוד אוהבים אור שנכנס מהחלון. ויחד עם זה, יש משהו שמשדר קצת, הקטע הזה של הסרט נע, מילוי כלי מרק במין סרט נע כזה. שאמרת בית המחוי, זה היה נשמע לי נכון. כן, הקטע הזה של המזיגה לכוסות פלסטיק של הזה, זה משדר, בלי שרציתם, רחל דביר, אני לא אומר, לא לקחת את זה, זה משדר, לא יודע, זה משדר איזה סוג של אומללות, בלי כוונה. לא התכוונתם לזה, אבל... אין לנו מספיק צלחות. לא, לדעתי רוני זה המהירות של המזיגה. כן. זה לא אישי, זה מאוד ככה טכני. כן, אוקיי. וגם הכלים האלה, זה כלים, זה כלים שהם כלים שאתה... מה זה הכלים האלה? טוב, בוא נמשיך. וזה יעקב אוכל, ויעקב נאלץ לאכול את מה שהם מזגו לו. בוא נראה. זה לא בכלי שזמן. אנחנו רואים שהצילום הכי סטנדרטי בעולם, מה שזה אומר זה שהיא עומדת ומצלמת אותו מהצד, אני שואל את עצמי אם לא היה פריים יותר טוב, אם הייתה יושבת מולו ומצלמת מולו, וזה מתקרב אליו, והוא מאוד אוהב, גם אני מאוד אוהב כוסברה. וזה יותר מדי קרוב כבר לצילום של ה... זה יותר מדי קרוב. אין צורך להתקרב כל כך ולצלם מישהו שאוכל. זווית הצילום לא משהו. אני לא מוצא כאן איזה משהו מיוחד בשוט הזה מבחינה צילומית, או מבחינת איזה ויזואליה, או איזה... מי שרוצה להתייחס? אני ממשיך. אנחנו מתקרבים. אז לא להתייחס. מה, אחוז פחה? מי זה? מרק הרוקח הזה. מי בא אחרי רחל? רחל כהן. רחל כהן. אוקיי, גם רחל כהן צילמה מרק. כאן יש, כאן הביאבוע מאוד יפה. ומה שאני גאה ברחל כהן, זה שסוף סוף היא לא מטיילת לנו עם המצלמה, אלא היא נשארת לנו על המרק ולא זזה מהמרק. תודה להם. והמרק הזה... יש לך חסק לאכול? הוא מרק חורפי כיפי כזה. איזה מרק זה, רחל? מה שאכלת. איזה?
מרק שאכלת, עדשים. אה, אוקיי. אוקיי. אז זה המרק שאכלתי. מי שרוצה להגיד משהו על הפריים, הפריים לא רע, יש את הביאבוע היפה, המרק הזה די עושה חשק לאכול אותו, הצבעוניות יפה, הצהוב עם הרקע השחור יוצא טוב, וזה שרחל כהן לא מטיילת עם המצלמה, כמו שהיא טיילה ביום הגשם ההוא, אז זה מוסיף לנו לשוט הזה. מי שרוצה להגיד עוד משהו? אני ממשיך. מתי אוכלים? אוקיי, זה פריים של רחל כהן. מישהו רוצה להגיד משהו על הפריים? כן, הוא יפה. אוקיי, אני רוצה להגדיל אותו ולהתרכז ביד עם הכוס, ככה. מה אתם אומרים על הפריים הזה? מה? יפה. מה אתם מעדיפים, את זה? את זה. או את זה? ועוד פעם כאן, ואני חוזר עוד פעם לקטע שהחוכמה בקלוז-אפ היא להתקרב. עכשיו, ברגע שמתקרבים, אז רואים מאוד יפה, ויש קונטור מאוד יפה של יש הקוס עם הקינמון, ולא יודע מה זה, ההשתקפות של הקינמון עם הלימון. אז זה יוצא ממש קומפוזיציה. והיד יפה. והיד של אישה, קשישה, עם כל הקמטים שעליה, נותן המון אווירה, נכון? זה בדיוק היד שצריכה קפה תה. כן. אז הפריים הזה הוא פריים יפה. השקיפות מאוד יפה. וכאן ככה, מה יש לכם להגיד על התמונה הזאת? אני לא צריכה. אני רוצה להגיד לכם משהו על התמונה הזאת, כן? קודם כל, הטעות הכי גדולה זה ש... נורא חשוב לה שנדע שזה ג'ינג'ר דל סוכר. קחי את האריזה הזאת ותזרקי אותה לכל הרוחות. אנחנו לא עושים... עצם זה שזה מופיע, זה מאוד מאוד מפריע לי. ועכשיו אני רוצה להראות לכם מה השוט הטוב שצריך להיות כאן. טוב, אצל רחל יש את הקטע שמצד אחד היא עושה משהו טוב, ואז היא מכניסה משהו שהורס אותו, זה מין תכונה כזאת. עכשיו, התה עם הציפורן... פשוט תמונה מופשטת מדהימה, מדהימה, אבל מה שקורה זה שרחל לא מזהה את הפוטנציאל, כי מבחינת רחל נורא קשה לה להוציא דבר מהקשרו. אם מצלמים כוס, צריך לראות שזה כוס, מה, נצלם כוס ולא יודעים שזה כוס? אז מה עשינו פה? ואני אומר שבדיוק הפוך, כאן אני לא רוצה לזהות את הכוס, אני רוצה לראות את התמונה המופשטת, תראו איזה יופי זה, תראו איזה יופי. אבל בשביל זה צריך עין של צלם. אז איפה העין של הצלם? להעיף לכל הרוחות את התיונים עם השקית, השקית. מה ההכנסה הזאת של השקית? מה, אנחנו צריכים לדעת איזה תה את שותה? מעניין אותנו איזה תה את שותה? אולי כן. לא מעניין אף אחד, לא רק זה, בתוך הפריים זה פשוט הורס את הפריים. ובתוך התה יש קומפוזיציה מדהימה. אז איפה העין של הצלם, אני שואל? איפה העין של הצלם? אין עין של צלם. צלם שיש לו כזה פוטנציאל ומביא לי תמונה כזאת, אז אין לו עין. טוב, יש כאן פוטנציאל, הפוטנציאל לא עובד נכון, וזהו. נגיד, אני חושב איזה מטעמים ברוריה הייתה עושה משוט כזה. עכשיו, ככה. לראות את הדברים, להתבונן, לראות את הצבעוניות, את הפוטנציאל מקרוב. רחל כהן, את רוצה להגיד משהו להגנתך? כי את שותקת. וואי, רחל ברחה. יש אנשים? כן, כן. אנחנו תכף מסיימים. של מי הוידאו הזה? שלי. רחל רוקח. וידאו של רחל רוקח. למה לא שומעים קולות? זה לא מההתחלה, רוני, תפעיל את זה. רחל רוקח, זה מההתחלה, אל תתחילי, אנחנו רוצים לסיים, זה מההתחלה. הפעלתי את זה, אל תכריכי אותי שנראה עשר. אבל לא שומעים קול, היו קולות. אז רגע, תחכי בסבלנות עד סוף השוט הזה, בסדר? אל תתחילי כבר להפגין סימנים של לחץ. תחכי עד הסוף ואל תתחילי. אבל לא שומעים קול, למה? את איתי?
את איתי, אני מבקש שתהיי בשקט ותני לנו לראות את זה עד הסוף. לא לצעוק לי באמצע שום דבר. היי, זה נהדר. איך אפשר לצלם ולעשות את זה? לא, אני לא לבד. זה נהדר. טוב, זה השוט. מישהו רוצה להתייחס? מאוד יפה, מאוד מאוד יפה. אני אהבתי נורא את הקטע שהירוק הזה של הגרגירים הופך בצהוב, זה מקסים. טוב, אני חושב שיש כאן כמה... אני חושבת שאפשר להגיד משהו? כן. אני חושבת שאפשר היה לקצר בהתחלה, את החלק הראשון, והקטע של מהרגע של המזיגה, זה קטע מעניין, וגם הקולות. אני חושב שהאיכות של השוט, אני מסכים עם אתי, אני חושב שהאיכות של השוט היא לא אחידה מבחינת האיכות שלה, והיה אפשר כאילו לארגן את הדברים בצורה כזאת, שתהיה איכות יותר טובה לשוט הזה, או לצלם שני שוטים נפרדים. נכון, ולתת לכל אחד את הכבוד שלו. מישהו רוצה עוד להתייחס? אז אני רוצה רגע שנראה עוד פעם את שני השוטים. אני רוצה, קודם כל להתייחס למה שיעל אמרה, יעל אהבה את הקטע הזה. בואו תראו את הקטע שלי. נכון, זה הקטע יפה. לא זה, רק רגע. יעל אהבה את הקטע הזה. נכון, יעל, שאהבת את הקטע הזה? נהדר. אוקיי. עכשיו אני רוצה להתייחס לפריים. אני חושב שכאן הפריים לא מעוצב נכון, בגלל שאם אנחנו רוצים, באמת יש כאן צבעוניות מאוד יפה של האור שנשבר בתי, אבל בגלל איך שהפריים מעוצב, אז אין דגש על הצבעוניות הזאת וגם לא על הקנקן, כי תופסים כאן גם... בכלל, לא מבין מה התפקיד של הטוסטר כאן. הטוסטר, מי צריך בכלל את הטוסטר הזה? הרי הטוסטר הזה, אין לו בכלל תפקיד כאן. וזווית הצילום הייתה צריכה להיות זווית צילום כזאת שלא נראה את הטוסטר. הטוסטר כאן לא משרת שום דבר, והוא גם לא מוסיף לאווירה. זאת אומרת, זווית הצילום, קודם כל כאן יכול להיות, אני לא יכול להגדיל את זה לצערי, אבל אני חושב ש... היה אפשר לחלק את זה לשני שוטים ולבחור מתוכם את הזה. כאן במזיגה, הפריים לא היה צריך להיות עם הכוסות, היה צריך להיות פריים רק על הקומקום והמיחם, ואז לצלם מקרוב את הצבעוניות של המשקה, נופל על זה אור מאוד יפה, אבל בגלל שהפריים מאוד רחב, אז אין לנו את הדגש על החלק הצבעוני של המזיגה. היה צריך פשוט לצלם את זה מאוד מאוד מקרוב, או מקרוב, או רק את הקטע שבתוך המיחם. כאילו, לא היה צריך לצלם את הכל. הצלם רחוק מדי מהמיחם. אז זה זווית אחת, שוט בפני עצמו, בלי הכוסות ובלי הטוסטר. לא צריך את הכוסות ולא צריך את הטוסטר. השוט השני הטוב זה השוט הזה. אך כי כאן גם שומעים את הכל, את הרעש מאוד יפה. רק מה? כאן זה עם הטוסטר. אז מה שהיה צריך לעשות בשוט השני, זה לקחת את הכוסות, לשים אותם על הרקע של הקיר הלבן, ואז לצלם אותם על הרקע של הקיר הלבן, מהזווית השנייה. מכאן לצלם לכיוון ההוא, בלי הטוסטר, לארגן את זווית צילום בלי הטוסטר, ואז המזיגה הייתה... המזיגה. זה השוט השני, זה השוט השני, כשסוף השוט... אוקיי, זה פריים יפה, נגיד.
שסוף השוט צריך להיות כשהמוזג לוקח את הקנקן ומוציא אותו מהפריים. לא לעצור את השוט באמצע המזיגה בצורה הזאת. התמונה הזאת יכולה להיות תמונה סטטית מאוד יפה, אם הצלם היה מתקרב. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש כאן, יש כאן שוטים שצולמו ממרחק גדול מדי לטעמי. וזה היה צריך להיות שני שוטים סטטיים כל פעם, קטע אחר מהפעולה, ולא לחבר את הכל. מישהו רוצה להגיד משהו? רוני, מותר לי? כן. אני כן הייתי מחברת, אבל כמו זאת אמרה, אפשר פשוט רק... רגע, יעל, מה זה זאת אמרה? אני אתי. לא, אני לא זכרתי מי אמר. לא, נדמה לי רבקה, לא זוכרת. כן. זה נורא יפה שזה הופך מצבע כזה ירוק לצהוב, זאת אומרת, להוציא מהרקע את הכל, ולעשות אחר כך מזיגה של כוס אחת, זה היה מקסים. אוקיי, לפרק את זה. הרעיון, יש כאן צבעוניות מאוד יפה, יש כאן תאורה מאוד טובה, הרעיון הוא רעיון מאוד נכון, אנחנו רואים שמבחינת הביצוע, דרך אגב, בכל וידאו, מבחינת הביצוע, אני יודע שזה די מסובך, כי מה שאנחנו אומרים עכשיו לרחל רוקח, תשמעי רחל, את היית צריכה לשים לב בשטח, ואז היית צריכה עוד פעם להרתיח ועוד פעם למזוג, כאילו לעשות כמה פעמים עד שהיא תגיע לתוצאה, שבאמת התוצאה יפה, זה אומר שכאילו זה 10 כוסות, כמו שאהובה אמרה, אתם יודעים כמה כוסות מזגתי עד שהגעתי לתוצאה, עכשיו, זה לא לכל אחד יש את האנרגיות האלה להתחיל לשחק את המשחקים האלה, אבל לפעמים כדי להגיע לתוצאה טובה, אנחנו נצלם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אבל גם יכול להיות שרחל כהן רוקח לא שמה לב לכל הדברים שאנחנו אומרים עכשיו, אז מבחינתה התוצאה הזאת היא סיפקה אותה. טוב, רחל רוקח, מה את רוצה להגיד? אני צילמתי את זה די מהר, זה נכון, אז, אבל ההתחלה שלך לא התחילה מההתחלה, שומעים את הרתיחה של הקומקום, בגלל זה שאלתי למה אין קול. טוב, בסדר, אני אשמע. שומעים את הרתיחה. בסדר, בסדר. עכשיו, תראה, אולי באמת היה צריך למזוק רק כוס אחת, ונכון שהיה צריך להתרכז יותר על הקומקום, באותו רגע לא חשבתי על זה. בסדר. עכשיו, הטוסטר, אני פשוט דחפתי, הרציתי את הטוסטר, וזה הכל היה נורא לבן. אז החזרתי אותו בחזרה. הבנתי, הבנתי. בסדר. אז יכול להיות שהיית צריכה להשתמש בצורה יותר ברורה בטוסטר בתור רקע, ואז רקע כהה. ואז את צריכה להתמקם בלי שירו את הקיר הלבן משמאל, אלא זה. אבל יש לך כאן תנועה קצירה. הבנתי, לכיוון השני לצלם, הבנתי. כן, כן, כן. כן, הבנתי, כן. אוקיי, אבל מה שאני אומר זה הכל משחקים. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו מרוצים ממשהו, ורק בדיעבד אנחנו רואים שהיה אפשר לעשות את זה יותר טוב. נכון, זה בדרך כלל ככה, אבל אני לא יכולתי לצלם גם עוד פעם, בגלל שלבד אני לא יכולה לעשות את זה. רחל רוקח זה גם שלך, נכון? מה, כן. זאת תמונה מקסימה. זאת תמונה מקסימה. זאת תמונה, רואים את העדים. ממש עושה חשק לשתות את זה. מה זה המשקיע הזה? מה זה? רחל רוקח. משקיע של חורף בבוקר. זה נראה מקסים. יש פה ג'ינג'ר, לימון, חצי כפית קורקום וחצי כפית קינמון. יש לך תאורה מאוד טובה למשקיע הזה. מי שרוצה להגיד משהו? שזה מקסים באמת. זאת תמונה מקסימה, באמת, עושה ממש חשק, אני גם מריח את זה. כן, חשק חורף. כן, זאת גם תמונה טובה לדעתי. אני אהבתי את זה, זאת תמונה מופשטת, כמו הבועות עדים על המקפה של הסוף. זה הקפה השחור שעלה בפינג'אן. וואו, נהדר. יופי של צילום. זה לא כל כך חשוב איפה זה, זה יצא פשוט מבחינת הצבעוניות. נהדר. אחת הקומפוזיציה, זה יצא תמונה מופשטת, מאוד מאוד יפה. נכון, נכון. עכשיו, את זה אני לא אוהב, לא יודע מי צילם את זה, מי צילם את זה. גם רחל, גם רחל, כתוב בצד שמאל. אוקיי, רחל, את זה אני לא אוהב. גם אין פוקוס, וגם יש בזה משהו סתמי. יכול להיות שהיה אפשר לשפר... בי כוס יין במקום זה. לא, יכול להיות שאם היית מצלמת את זה מאוד מאוד מקרוב, אבל זה לא בפוקוס, אז יש לנו בעיה. אני
צילום מאוד מאוד מקרוב, יכול להיות. תשאלי את הפסול. צילום מקרוב של ה... תילמתי את זה לבד, וזה היה לי מסוכן. כן, נגיד גם כאן, למשל הפריים הזה, אם הוא היה בפוקוס, היה מאוד יפה. יש עוד פגישה. כן. טוב, אני ממשיך. טוב, תודה. של מי זה? זה של שולמית. אה, שולמית. זה פריים מאוד יפה. זה פריים מאוד יפה. בצור, גם למלא את ה... יעקב, לא למלא עכשיו שום דבר. היא מזיגה תה מאוד יפה, היא תפסה את הפעולה של המזיגה, ויש כאן את הזרזיף של היוצא מהפייה של הקומקום. היד הזאת, הקטע של היד שמחזיקה, משהו מאוד מאוד דרמטי באלמנט של היד, עם, עם הורידים וזה, וגם הרקע הכהה מאוד מבין את המזיגה. זו תמונה מאוד יפה. לא, מה אתם חושבים? יפה, יפה. מאוד מאוד יפה. אולי פשוט צריך לראות יותר את הקורס. אני פשוט יוצאת את זה. אני יוצאת... זאת גם תמונה של שולמית. אני אמר, היא שלחה את התמונה כשביקשתי לצלם קיץ, או אני לא זוכר מה ביקשתי, עומק או משהו כזה. אמרתי לה שהתמונה הזאת יכולה להתאים לנו גם לזה, כי התמונה הזאת היא תמונה... זאת היא תמונת אווירה מאוד יפה. תראו איזה תמונת אווירה מאוד יפה, כאילו הקוס עם השוקו, צילמה את זה עוד לפני תקופת לא, בקיץ של הקורונה, כשעוד אפשר היה לקפוץ לים לפני. למרות שזה מבוים, אבל זה מקסים. כן, זה מבוים, אבל יש חיים. יש את המאפרה, את הנייר, את השמשיות ברקע, תמונת חוף ים קלאסית מאוד יפה, עם משקי קר, ויש עומק, מאוד יפה העומק. תראו איזה יופי של עומק יש פה. קומפוזיציה של עומק מאוד יפה. באמת תמונה נהדרת. זה של מי? זה שולמית, שולמית. שולמית, זאת התמונה האחרונה של שולמית. אני אגדיל אותה קצת, כי לדעתי היא צריכה להיות ככה. יש כאן קומפוזיציה מאוד יפה. נכון? כן. תראו את ה... איך רואים דרך התי את ה... מה שמשתקף בצד השני, והיא ירדה על הגובה. הקוס הזאת היא לא מלאה לגמרי, זאת אומרת, היא נמצאת באמצע תהליך השתייה, שזה נחמד, שזה לא הקוס המלאה, זה עד האמצע כבר התחיל זה. חסרים קצת סימנים של שפתון או אודם אדום. יש פה גם ידיים, היד בעצם מחזיקה את ה... אה, נכון, לא ראיתי את היד. יש יד בצד ימין. לא ראיתי את היד. אם היה לנו סימנים של אודם, בלמעלה של הקוס, זה היה מוסיף. טוב. תמונה טובה. וזה מי? הגענו לחווה קינן. חווה קינן היא האחרונה להיום. אנחנו תכף מסיימים, כי אנחנו כבר המון זמן... טוב. זה רתיחה. חווה קינן, את איתנו? רתיחה של קפה שחור. מאוד אהבתי את הפריים הזה. זאת אומרת, את השוט הזה מזווית הצילום שלו, הזווית הזאת מלמעלה, שהקפה השחור מתחיל לעלות ולגלוש, שוט מאוד מאוד יפה. נכון? כן, מאוד, מאוד יפה. מאוד יפה. הקטע של הרחש-בחש, וזה קפה שחור כמו שאני אוהב לשתות. וואו, וזה עוד שנייה כבר גולש, וואו. כן. תמונה מאוד, שוט מאוד טוב של רחל, של חווה קינן. ויש הצדקה לוידאו והכל. הלאה. וזה עוד שוט של חווה קינן, שזה, אני לא יודע, אני לא כל כך אהבתי את השוט הזה, גם בגלל הכוסות החד פעמיות, שקצת פוגמות באווירה לטעמי, והכל נורא נורא מסודר. אני חושב שבחד זווית התאורה היא יחסית, היא קצת מתחברת לי לקומפוזיציה של אהובה, שמאוד חשוב לשים הציצים ברקע, ואני אמרתי כבר, תעיפו את הציצים לכל הרוחות. התאורה הטובה נופלת מבחוץ פנימה. היא צריכה להתמקם בזווית נכונה אל האור. היא לא ממוקמת בזווית נכונה מבחינת האור לטעמי. וזאת התמונה האחרונה להיום, ואני יוצא מהסטופשר, וסיימנו, ואני... יפה, אני גאה בכל אלה שנשארו וסבלו את כל השעתיים האלה, ואני... זה שלוש שעות, זה לא שעתיים. זה
לשבת זה כבר קשה לי, אני עומדת. תגידו, איך אתם מחזיקים מעמד? אתם לא נורמליים. אנחנו לא מחזיקים. מה קרה לכם? תראו, אתם צריכים כאילו... אתה נראה מרתק, רוני. זה היה לכם מעניין? רוני. היה מעניין, אבל אפשר לעשות את זה בשעתיים. אוקיי, בסדר, אני מתנצל על האורך, אני מתנצל, אני לא מודע לזה, זה כמעט יום עבודה הדבר הזה. מה עובר לכם, אתם נורמליים? טוב, אני לא יודע איך אני אשלח לכם את זה. טוב, בואו אני אגיד לך מה אתה רומז לנו שאנחנו צריכים לומר לך. טוב, אני שולח אתכם לאכול ארוחת צהריים, אבל לפני זה אתן לכם את התרגיל. התרגיל לפעם הבאה הוא תרגיל פתוח. מהבחינה הזאת של הפעם הבאה אתם צריכים לצלם צילום שמבטא זמן. תחשבו איך לבטא זמן. אני אתן לכם כמה כיוונים ואני גם אשלח דוגמאות. זמן אפשר לבטא דרך תמונה שמבטאת עונת שנה, זקנה מול ילדות, ישן וחדש, כן? הקפאת זמן. נגיד, גם בצילומים של הקפה היו אלמנטים של זמן, נגיד, המזיגה שהזמן קופה והקפאת זמן, כן? למשל, אפשר גם לצלם שעונים. שעונים זה גם יש אלמנט של הקפאת זמן בשעונים. התחלת יום מול סוף יום. וגם כמו שראינו, נגיד אצל קרמלה, שהגרגרים של הקפה נמרחים, האפקט של המריחה זה גם סוג של מבטא זמן. אני אמרתי חלק מהדברים. אתם יכולים כיד הדמיון הטובה שלכם לחשוב מה מבטא את הנוכחות של הזמן בתוך התמונה, ואני גם אשלח דוגמאות. ותלכו לאכול צהריים שלכם בתיאבון. גם טוב, לך. יאללה. תודה רבה. ביי, תודה ביי. רבה. ביי, ביי.